שישה ימים לפני טקס הפתיחה של המשחקים האולימפיים בטוקיו, תל אביב מארחת את הגרנד פרי בהתעמלות אומנותית. ברוכים הבאים ושבת שלום לשידור הזה שלנו. כאן על המיקרופונים ניר קפלן יחד עם נטע ריבקין, שבת שלום. שבת שלום. נטע, אנחנו מיד נצא לדרך, אבל לפני כן במשפט, תחרות כזאת רגע לפני המשחקים האולימפיים, משמעות, חשיבות, מומנטום אולי? קודם כל זה ניסוי כלים בהחלט, בהחלט אחרון, לפני המשחקים האולימפיים בטוקיו, זה הזדמנות אחרונה למתעמלות לבדוק את המוכנות, וכדי לצאת לטוקיו ולדעת בדיוק, ולצבור עוד יותר ביטחון, להרגיש מה הן יודעות לעשות. אז רגע לפני, בוא נראה... בהמשך גם נועה פופלינגר תצטרף אלינו בשידור שלנו, אבל אנחנו כבר יוצאים לדרך עם גמר החישוק. ראשונה תעלה לאורה זנג מארצות הברית. זוהי לאורה זנג מארצות הברית, וזו נועה פופלינגר מישראל, שתכינו אותנו קצת יותר לקראת התחרות. שבת שלום פופי. שבת שלום קפלן, שבת שלום נטע, כיף גדול גדול להיות איתכם כאן. אז התרגשות גדולה, ועשו כאן הכל באיגוד על מנת להביא את התחרות הזאת רגע לפני, כמו שנטע אמרה, לפני טוקיו 2020, להביא את זה לכאן בתל אביב. ויש כאן התרגשות גדולה, אפשר להרגיש את זה גם, הקהל כאן ממלא את היציעים, 1,500 כרטיסים נמכרו, הכל סולד אאוט. ונטע גם אמרה משהו על כל עניין הניסוי כלים האחרון לקראת האולימפיאדה הקרבה, וזה גם ניסוי כלים אחרון לאיגוד שהולך לארח ממש כאן בתל אביב את אליפות אירופה בשנה הבאה. ואתם יודעים, יש כאן קהל ויש כאן הרבה מרצ'נדייז, מחלקים כאן לכולם, לכל היושבים. קפלן, אני אשיג לך חוצה, לא לדאוג. תני לנו את זה. שימו לב, פיינל סטופ בפור טוקיו, נטע קפלן שומרת גם לכם, אז תחזרו אליי בהמשך לעוד קולות מכאן. כן, במידה שנטע אין לי ספק שיהיה, במידה שלי אני קצת יותר סקפטי. בואו נדבר על לאורה זנג, נטע. לאורה זנג היא אחת משתי המתעמלות היחידות כאן בתחרות שכבר יש לה ניסיון של משחקים אולימפיים. היא התחרתה במשחקים האולימפיים בריו, סיימה שבמקום ה-11 פסיעה בלבד מכניסה לגמר. לאורה מתעמלת מאוד מאוד מנוסה, עטורת הישגים, אחת המתעמלות הטובות של ארצות הברית אי פעם. וראינו כאן תרגיל נקי של לאורה, אמנם היה טיפה ככה זהירות, זה תמיד קשה לפתוח את התחרות ראשונה, ממש כזה מנטלית הרבה יותר קשה, אבל בסך הכל תרגיל נקי, לא ראינו כאן טעויות גדולות מדי. לאורה היא לא מהמתעמלות שמיועדות להתמודד על הפודיום בטוקיו, אם לא יהיו הפתעות, אבל לאורה בהחלט מתעמלת שראויה לכניסה לגמר ביום טוב שלה. בסך הכל ראינו כאן ביצוע טוב של לאורה. הנה הציר שלה, 23.95. מיד תעלה אנסטסיה סלוס מבלרוס, רק נעדכן, ניקול זליקמן תעלה רביעית לתרגיל הזה, לינוי אשרה מיד אחריה. אז אנחנו עם אנסטסיה סלוס מבלרוס, תרגיל החישוק שלה. אנסטסיה סלוס
זה תרגיל החישוק של אנסטסיה סלוס מבלרוס. אנסטסיה סלוס עם תרגיל חישוק מצוין, אני אישית מאוד מאוד מחבבת את המתעמלת הזאת. הסגנון שלה, הצורת עבודת הגוף שלה והביטוי שמביאה בתרגיל מאוד מאוד ייחודי. אפשר לראות קצת מהבעלים שאנסטסיה עושה, הכוריאוגרפיה שלה היא מאוד מאוד שונה. זאת אומרת, מאוד קל לבדל אותה מהמתעמלות האחרות, המעברים בין אלמנטים, התנועות ביניים שלה מאוד מאוד יפות ואלגנטיות. סלוס היא מתעמלת שפרצה לתודעה ממש לא מזמן, היא בסך הכל ב-19, והיא הולכת לייצא כמובן את נבחרת בלרוס במשחקים האולימפיים בטוקיו, יחד עם חברתה לנבחרת, אלינה ארנסקו, שנראה אותה ממש תכף. סיימה אתמול עם מדליית ארד בקרב רב, והיא בהחלט משחקת שם בתמונת הפודיום בטוקיו. היא מתעמלת ברמה מאוד מאוד גבוהה, אמנם עדיין צעירה ובתחילת הדרך, אבל הבטחה גדולה לענף ההתעמלות העולמי. מיד נראה את הציוד שלה, נזכיר לאורה זנג האמריקאית, פתחה את התחרות עם 23.95. בהמשך היום יש לנו גם את הגמרים בכדור, בסרט, גם הגמרים הקבוצתיים. אז יום ארוך וגדוש לפנינו של התעמלות מגרנד פרי תל אביב. ה-7.9 לאנסטסיה סלוס. לאנסטסיה סלוס. דרגת קושי מאוד מאוד גבוהה של התרגיל, ובהחלט קר לראות את זה על הציון. אלינה ארנסקו. דיברת על אלינה ארנסקו. גם היא מגיעה מבלרוס, היא על מקום השני אתמול בקרב רב הרמזגו. ותרגיל החישוק שלה. טוב, מיד נדבר על התרגיל הזה של אלינה ארנסקו, הודעה קצרה, מיד שם. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, עלו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? BMW S1000R חדש, עכשיו, באולמות התצוגה. Factory 54 COL, סייל עד 60% הנחה, באתר ובחנויות, שופ נאו. שופט, תשאיר את הכרטיס בכיס, עם פמפי הדלקן האוניברסלי, מתדלקים בלי כרטיס אשראי. פמפי, סדרת השמנת של פיצת, שמנת פיין ופטריות, שמנת רוזה ושמנת ערב, פיצת. The all new Nissan Sentra, designed to be number one, Nissan. אז זה התרגיל של אלינה ארנסקו, טים ארנסקו, אני מניח שכתוב שם. אלינה ארנסקו פתחה את הגמרים של המכשירים הבודדים בתרגיל מצוין, היא סיימה אתמול את תחרות הקרב רב עם מדליית הכסף, בהחלט מתעמלת נוספת מאוד מאוד חזקה, שגם תהיה מאוד בולטת במשחקים האולימפיים בטוקיו.
חשוב לציין שהגמרים הבודדים שאנחנו רואים היום על המסך זאת לא דיסציפלינה שנראה באולימפיאדה בטוקיו, שם בעצם יש רק את תחרויות הקרב רב, יש רק מדליה אחת ויחידה, זאת אומרת פודיום אחד ויחיד שאפשר לזכות בו, וזה כמובן הקרב רב. מנגד לכל תחרויות הגרנד פרי, גביעי העולם, אליפויות אירופה ועולם, ששם קיימת גם האופציה לזכות במדליה במכשירים בודדים, וזה מה שהופך בענף שלנו את המדליה האולימפית לכל כך כל כך נחשקת, ובעצם הזדמנות אחת ויחידה. אלינה ארנסקו עם תרגיל טוב, אנחנו ראינו אצלה גם עבודה גופנית מאוד מאוד יפה, וגם עבודת גוף, והציון 27.4 נציב אותה במקום השני, אחרי בת הוצאה, אנסטסיה סלוס. תעשו הרבה כבוד למי שנוסעת אוטוטו למשחקים האולימפיים. From Israel, הנה, ניקול צמד זליקמן. הישראליות, ראשונה תעלה ניקול זליקמן. מישראל סיימה במקום הרביעי אתמול בקרב רב. קיבלה ציון של 26.95 בתרגיל החישוק שלה אתמול. בוא נראה את תרגיל החישוק שלה היום. הנה ניקול זליקמן, מישראל. ניקול זליקמן, מישראל. ניקול זליקמן פותחת את הגמרים היום עם תרגיל יפהפה, מדויק, מלא בעוצמה. זה אחד הדברים שמאפיינים את המתעמלת הזאת. היא תמיד מביאה המון עוצמה למשטח. כל תנועה שלה היא מאוד מדויקת, מלאת ביטחון. אפשר לראות עוד קצת מהתרגיל. כמובן כל התפיסות מבוצעות עם חלקים שונים של הגוף, שעל כל אחד כזה המתעמלות מקבלות העלה בניקוד. פתיחה נעדרת לניקול, ניקול היא חניכתה של אלה סמופלו, שהייתה גם המאמנת האישית שלי בכל הקריירה הספורטיבית שלי, וכמובן שהיא הולכת לייצג את ישראל במשחקים אולימפיים בטוקיו, ביחד עם חברתה לנבחרת שתכף נראה, לינוי אשרה. מיד נראה את הציון של ניקול זליקמן, נזכיר שתי הבלרוסיות, סלוס וחרנסקו עם 27.9, 27.4 בהתאמה. מאחור האמריקאית לאורה זנג. מיד נראה איפה ניקול זליקמן מתמקמת ביניהן. מה מסדרים שם? יש את הפותחן מאחורה, כדי להחליף את הבגד צריך לפתוח שם את הריצ'ראץ' וזה לפעמים מסתבך. ומי שיושבת לצד ניקול זאת אלונה קושבצקי, שהייתה עד לא מזמן קפטנית נבחרת ישראל של הנבחרת הקבוצתית, עשתה גמר אולימפי באולימפיאדת ריו, והיום היא מאמנת ומלווה גם היא את נבחרת ואת ניקול, שופטת גם. 26.3, זה הציון של ניקול זליקמן. חברים יקרים, אתם יודעים איך מקבלים אלופה במדינת ישראל. ואתם מבינים לדעתי לפי הקולות שאנחנו שומעים מי הבאה בתור. Ladies and gentlemen, from Israel, לינוי אשרם. הנה לינוי אשרם, אחר זכה אתמול בתרגיל הקרב רב, כוננת בהכנות אחרונות לטוקיו עם תרגיל החישוק שלה. לינוי אשרם,
מינוי אשרם מישראל. מינוי אשרם. הייתה שם מידונת ממש ממש קטנה לקראת הסוף, אבל מלבד זאת תרגיל מצוין של מינוי אשרם עם דרגות קושי מהגבוהות, שנראה כמובן גם פה היום בתחרות וגם תכף תכף במשחקים האולימפיים בטוקיו. הזריזות, האתלטיות, דרגות הקושי של האלמנטים של לינוי מבצעת מהגבוהות בעולם. בסך הכל תרגיל מצוין של לינוי, זכתה אתמול במדליית הזהב, בקרב רב, מי שיושבת לצידה, איילת זוסמן, המאמנת האישית שלה, שמלווה אותה בקריירה, והיא גם הכוריאוגרפית של התרגילים שלה. אפשר לראות זריקת פיסה של החישוק תוך כדי מאוזן בהקשתה. ריסק זה אלמנט בו המתעמלת זורקת את החישוק גבוה, מבצעת כמה שיותר פעלולים אקרובטיים מתחת לזריקה, כמובן כמה שיותר ככה נקוד עולה, וככל שהתפיסה יותר קשה, ללא מראה של המכשיר, עם חלקים שונים של הגוף, ככה ניקוד יותר גדול. תכף יהיה לנו את הציון. קירן אסטסיה סלוס כרגע מובילה עם 27.9 מבלרוס. מה שם צריכה לקבל ציון גבוה מכך כדי לעלות למקום הראשון. הקהל שאנחנו רואים פה זה משהו שלא נתרגל אליו, כי בטוקיו זה לא יהיה. אבל אני חושבת שזה מאוד חשוב למתעמלות שלנו. 28 נקודות. הציון? 28. מעלה את לינוי אשרם למקום הראשון. עוקפת את הבלרוסית סלוס. ו... נגיד יכולה להתמקם בביטחה שם, כשאנחנו מסתכלים ברשימת המתעמלות שבאות בתור, סיכוי טוב מאוד. בגדול כן, אם לא יהיו הופתעות מיוחדות. וכמו שאמרתי קודם לכן, זאת זריקת עידוד אחרונה ומאוד חשובה, בעיקר למתעמלות שלנו, להופיע כאן מול הקהל הביתי, לקבל את החיבוק, את העידוד, את התמיכה, ולצאת לדרך. ולדה ניקולצ'נקו מאוקראינה, בת ה-18, היא הבאה בתור. ויקטוריה. אז זוהי ויקטוריה אונופריאנקו מאוקראינה, ועל פי הרישומים שלנו ולדה ניקולצ'נקו הייתה אמורה להיות הבאה בתור. כן, מסיבה שאנחנו לא כל כך יודעים כרגע, היא כנראה לא הייתה קשירה להתחרות היום, וויקטוריה הייתה התשיעית, ולכן היא זאת שנכנסה לתוך הגמר. גם היא הולכת להשתתף במשחקים האולימפיים בטוקיו, אנחנו ראינו כאן נפילה מאוד מאוד גדולה של המכשיר, היה קשה לפספס אותה, הכדור, סליחה, החישוק, התגלגל לו החוצה, אולי תכף נראה את זה מחוץ לתחומי המשטח, אונופריאנקו רצה לקחת אותו, כמובן בזמן הזה פספסה הרבה מאוד אלמנטים מהתרגיל, זאת בעצם ההורדה הכי גדולה שקיימת בענף ההתעמלות, אונופריאנקו איבדה רק נקודה שלמה על הנפילה, כמובן בנוסף לכך כל האלמנטים שפספסה, אנחנו נראה את זה על הציון כמובן, הציון לא יהיה גבוה. מתעמלת מאוד אלגנטית, היא ככה מראה את היופי של ההתעמלות האוקראינית.
שמאוד מאפיין את הבית ספר האוקראיני, הבית ספר של הדירוגינות, זה האלגנטיות, הרוחב תנועה, ובהחלט אפשר לראות את זה בתרגילים שלה. 22.85, היא אחרונה כרגע ויקטוריה אונופריאנקו, תוך 6 ועוד 2 לפנינו, פני פיקניצ'קי מהונגריה וקריסטינה פוכרניצ'ינה מאוקראינה, אלה כן מכינים לנו עוד הפתעות, אנחנו כבר מוכנים להכל כאן, תעלה ותבוא פני פיקניצ'קי מהונגריה, הוגה עשירית בקרב רב אתמול, תרגיל החישוק היה טוב ביותר שלה, ובפער 25.8, דירג אותה שישית מבין תרגילי החישוק אתמול. בוא נראה אותה בגמר החישוק. הנה פני פיקניצ'קי מהונגריה. זוהי פני פיקניצ'קי מהונגריה, הודעה קצרה, מיד שווים לגמר החישוק. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, עלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. נסעתם אפס? שלמו אפס! רוכשים חבילת בסיס ומשלמים רק על הקילומטרים שנסעתם. הפניקס סמארט. Maximum lime, maximum cherry, zero sugar. Try it. אפס, אפס. מגוון רכבי אפס קילומטר. עכשיו בליס פור יו. לכסף שלך מגיע מור. 15 שנה של ניהול השקעות מקצועי ומחלקת מחקר מובילה. מור בית השקעות. אנחנו מקדמים בברכה. אז זה התרגיל של פני פיקניצ'קי מהונגריה. אני אתעלה גם פוכרניצ'ינה האוקראינית, ובזאת נסיים את גמר החישוק. נזכיר כרגע לינוי אשרם במקום הראשון, עם ציון של 28. פני פיקניצ'קי היא בעצם השיגה את הכרטיס האחרון למשחקים אולימפיים בטוקיו, ממש לפני קצת יותר מחודש, באליפות אירופה האחרונה שהתקיימה בוורנה. היא החזירה את נבחרת הונגריה לתמונת האולימפיאדה אחרי 21 שנה, כמובן לענף להתאמנות אומנותית, כבוד גדול. 25.6 זה הציון שלה, ציבותה כרגע במקום החמישי. היא תעלה קריסטינה פוכרניצ'קינה מאוקראינה לתרגיל האחרון. נזכיר כרגע לינוי אשרם במקום הראשון עם 28. We'll be right back.
קריסטינה פוגרניצ'ינה מאוקראינה. קריסטינה פוגרניצ'ינה היא המתעמלת האוקראינית השנייה שהולכת לייצג את המדינה שלה במשחקים האולימפיים בטוקיו. גם עליה אפשר לראות את בית ספר האוקראיני. אמנם המתעמלות של המדינה הזאת תמיד מתבלטות יותר בגובה יותר גבעוליות, יותר גבעוליות כמו ולאדה ניקולצ'נקו, שהיום אנחנו אולי נראה אותה בהמשך, כרגע היא לא עלתה לגמר, אנחנו לא כחידים מה הסיבה, ולכן לגבי זה אנחנו לא בטוחים, אבל בוגרניצ'נה היא בת 18, היא הבוגרת מבין שתי המתעמלות שראינו עד כה, היא סיימה במקום ה-12 באליפות עולם בשנת 2019, ובכך השיגה את הקריטריון למשחקים האולימפיים. וכאמור, זה באמת הישות האחרונה של המתעמלות הללו, לפני התחרות של החיים שלהן. הן מדויקות, הן ממוקדות, הן מוכנות, כבר לא עובדים על כלום, כבר הכל מוכן. רק בודקים שזה עובד, ויוצאים לדרך. בוגרניצ'נה עם תרגיל נקי, תרגיל שמבוצע בצורה מדויקת. היא לא אמורה לאיים פה על תמונת הפודיום. אתם לא תאיים. 26.20 זה הציון שלה, מעלה אותה למקום הרביעי. החמישי, סליחה, מה שאומר שלינוי אשרם תיקח היום את מדליית הזהב בגמר החישוק. יופי של פתיחה ללינוי. פתיחה נהדרת ללינוי. יגאל קרום, שירו אותך. חיות כפיים, האולימפיאדה בפתח. הנה, מכל קצוות ערוץ הספורט מגיעים לכאן לראות את ההתעמלות רגע לפני המשחקים האולימפיים בטוקיו. אז לינוי אשרם מסיימת במקום הראשון, אנסטסיה סלוס מבלרוס במקום השני, אלינה חרנסקו לא פחות מבלרוס מסיימת במקום השלישי, זה הפודיום שלנו בחישוק. פודיום טיפה התחלף מהקרב רב של אתמול, סלוס וארנסקו כבר החליפו מקומות, אבל בגדול אין המתעמלות הבולטות כאן היום, יחד עם ניקול זליקמן כמובן, שיש לה גם סיכוי לעלות פה, סיכוי טוב לעלות היום על הפודיום, ואנחנו נחזיק לאצבעות לכך. הגמר הבא שלנו הוא גמר הכדור, אותן שמונה יעלו לגמר הכדור. ראשונה זה הרגע לקחה ארד בגמר החישוק, זו אלינה חרנסקו מבלרוס, תפתח את גמר הכדור. זוהי אלינה חרנסקו מבלרוס. אלינה חרנסקו עם עוד תרגיל מצוין, מדויק. בכלל, אני חושבת ששנת הקורונה עשתה מצוין למתעמלת הזו. היא התחזקה, היא התבגרה, היא דייקה את התרגילים שלה. היה לה קמפיין לא קל, שבתחילתו היא ככה פתחה אותו בסערה וכתפה מדליות באליפויות עולם ואירופה, ואז היה לה רצף של פציעות. אפילו נותחה מספר פעמים, ולכן השנה הזאת זה משהו שהיא ממש הייתה צריכה כדי להגיע לטוקיו בכושר C, ואפשר באמת לראות את זה במהלך חצי שנה האחרונה, מאז שחזרנו באמת מהקורונה לאיזשהו רצף תחרויות. כל תחרות היא עוד יותר ממוקדת, עוד יותר מדויקת, רואים איך הכל מלוטש. תמלת
ייחודית ומאוד מאוד נעימה לצפייה. היא מאוד מאוד אלגנטית, היא משלבת גם עבודת גוף מאוד מרשימה וגם עבודת מכשיר לא פחות טובה. נראה את הציון שלה, ומיד לאחר מכן ניקול זליקמן תעלה שנייה בסטארטליס של סטארטליס של כבר הכדור, נראה שם תעלה שביעית לתרגיל הזה. המסקו זכתה באליפות אירופה האחרונה במדליית ארד בתרגיל הכדור ובמדליית כסף בתרגיל הסרט. ידועה באופטימיות שלה, היא אוהבת לעשות צחוקים, אוהבת לעשות שטויות, מאוד אופטימית, מאוד חייכנית. זה זורם בענף שלכם? יש שטויות וצחוקים? מאחורי הקלעים אוקיי. יש הכל, בוודאי. אוקיי. זה מרגיש לי תמיד מאוד פונקט כזה. של... זה מרגיש ככה, אוקיי. אתה יודע. כשהמאמנים באזור. כשהמאמנות יוצאות, אז... והנה הציון. 28.7. וואו. לאלינה הרנסקו. ציב אותה במקום הראשון, יהיה קשה להוריד אותה משם. מנוי אשרם שביעית תנסה, אולי אפילו ניקול זליקמן שנייה תנסה גם היא להתקרב. מיד תעלה ותבוא ניקול זליקמן לאחר שסיימה במקום הרביעי בגמר החישוק. היא הייתה אלופת ישראל ואלופת אירופה, סגנית אלופת עולם והמדליסטית הראשונה של ישראל באולימפיאדת ברצלונה 1992. Ladies and gentlemen, the one and only יעל ארד. יעל ארד, תרגיל הכדור? יעל ארד עם תרגיל הכדור? אני חושבת שלזה לא נזכה היום. וחבל. אז ניקול זליקמן תחליף את יעל ארד בתרגיל הכדור, תעלה שנייה. שיהיה בהצלחה. זוהי ניקול זליקמן. תרגיל מצוין של ניקול זליקמן. באמת אפשר לראות את המוכנות. אני חושבת שהשלב הזה, שנייה לפני, זה כבר מאוד מאוד מנטלי. זה פשוט להחזיק ולא לתת לכל הלחץ והמתח להשפיע על הביצוע, כי גופנית כל מתעמלת פה כבר מוכנה, באמת ב-150%. תרגיל יפהפה, מדויק. אפשר לראות עוד קצת מהתרגיל. סיבוב פואנשה, שלושה סיבובים נקיים, סגירה מאוד מאוד נקייה. של הרגל, גם כאן בחירת המוזיקה מאוד מאוד מדויקת. זה פשוט משהו שמאוד מתאים לניקול. אני חושבת שבכלל כשמתעמלת בוחרת את המוזיקה לתרגיל שלה ביחד עם המאמנת שלה, מאוד חשוב שהמוזיקה תבליט את החוזקות של המתעמלת ולא תעשה הפוך, וכך יכולנו לראות את זה פה באמת מבוצע בצורה פנומנלית. זריקה של הכדור תוך כדי רגל רגל לאחור וסיום נהדר. אז מה זה מבליט בעצם אצל ניקול מוזיקה כזאת? אז זה מבליט את האורך תנועה שלה, את החדות בתנועה, את העוצמה.
זה משהו, אני בכלל חושבת שניקול עשתה דרך מאוד מאוד יפה בקמפיין הזה, מאז שבעצם אני פרשתי, ואלה ככה לקחה את ניקול תחת חסותה. השיפור אצלה משנה לשנה מתחרות לתחרות הוא ניכר, בפערים מאוד מאוד גדולים. זאת אומרת שממש רואים את העבודה הסופר קשה שהמתעמלת הזאת עושה. היא מאוד מאוד טוטלית, היא מאוד מאוד רוצה. כמובן שכולן רוצות וכולן טוטליות, אבל אצלה זה איכשהו בולט עוד יותר. יותר, מאוד מאוד אופטימית. לניקול יש כבר מדליית ארד באליפות אירופה בתרגיל החישוק שבה היא זכתה בשנת 2019, וכמובן מדליית כסף קבוצתית בה היא זכתה עם חברותיה לנבחרת לינוי אשרם ויוליאנה טלגין, שהיום עומדת בנבחרת הקבוצתית. אנחנו נראה אותה בהמשך התחרות. עוד קצת מהתרגיל של ניקול. התרגילים בענף שלנו מורכבים בעצם מאלמנטים גופניים, כמו שניתן לראות שניקול עושה עכשיו, ואלמנטים ופעלולים שהמתעמלות עושות עם המכשיר. 26.35 זה הציון של ניקול זליקמן, מציב אותה כרגע במקום השני. ויקטוריה אונופריאנקו מאוקראינה, שסיימה במקום השישי בגמר החישוק, תעלה עכשיו לתרגיל הכדור שלה. נוגע אתמול במקום התשיעי בקרב רב, גם בתרגיל החישוק קיבלה את הציון התשיעי בטבעו. תרגיל הכדור שלה. ויקטוריה אונופריאנקו מאוקראינה, הודעה קצרה, מיד שווים. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, עלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? MGZSEV, ה-SUV החשמלי הנמכר ביותר בישראל, בהספקה מיידית. פיקסי, מותג הביוטי מלונדון, לא נוסע על בעלי חיים ללא פרבנים, להשיג רק בסופר פארם. עובדים בריא, אפליקציה מעודדת אורח חיים בריא, צוברים צעדים ומרוויחים הטבות מבית ההסתדרות. ההצלחה באולימפיאדה מתחילה בשינה טובה. אמינח, לישון טוב, לחיות טוב. סדרת מוצרי קרממן, כל מה שגבר צריך. קרממן, looking good. אז הנה ויקטוריה אונופריאנקו עם איזה... אתה שם מומווק. לגמרי, היא הביאה מבחינת הבאה בתרגיל באמת צעד מאוד מאוד יפה, ואני רוצה שנדבר על זה קצת, כי באמת הענף שלנו כשם הענף כן הוא, זה לא רק התעמלות, זה גם התעמלות אמנותית, ויש לנו משקל מאוד כבד גם על האופי והבאה שמתעמלת צריכה להביע בזמן התרגיל, גם על זה המתעמלות מקבלות ניקוד. אונופריאנקו גם סיימה את התרגיל שלה עם תפיסה בדרגת קושי מאוד מאוד גבוהה. ראינו שככה היא כמעט כמעט עם קצות האצבעות והצליחה לתפוס את זה. השנייה, אני כבר ראיתי שזה עוד שנייה וזה מתגלגל רחוק. וכל הכבוד על כך. והציון? 26.65, עוקפת את ניקול זליקמן ומתייצבת לה במקום השני. מזכיר גינוי השם תעלה שביעית, אבל אנחנו עוד קודם לכן למתעמלת הרביעית בגמר הכדור, זוהי לאורה זנג,
מארצות הברית. זוהי לאורה זן, מארצות הברית. תרגיל מצוין גם של לאורה זן. באמת אפשר לראות שזה שנייה לפני המשחקים האולימפיים. תמיד התחרויות שפותחות את העונה, אפשר לראות יותר תאויות של המתאבלות. עדיין אין את המוכנות, הן מתחילות רק לשפשף ולהשתפשף עם התרגילים החדשים. פה באמת רואים שכבר נעשתה כל העבודה, זה כבר המוצר המוגמר, הן באות לבדוק אותו, שהוא עובד, שהוא מדויק, ויוצאות לדרך. לאורה עם תרגיל טוב, עם תרגיל נקי, כמובן שדרגות הקושי שלה הן לא כמו של המתעמלות הישראליות והבלרוסיות שאנחנו רואים שאין המובילות פה בתחרות, אבל מה שמאוד חשוב שמה שהיא מבצעת, שהיא תבצע אותו בניקיון מקסימלי, עם מינימום טעויות שהן טעויות טכניות, ומהבחינה הזאת היא באמת ביצעה תרגיל מאוד נקי, מאוד מדויק, מאוד תואם למוזיקה, כמובן עשתה אותו עם ביטחון, מה שגם מאוד מאוד חשוב, להשרות ביטחון על השופטות, שבסוף אין מחליטות. כן, זה החלק הפחות, קצת יותר קשוח בענף שלכם, שאת מסיימת את התרגיל ועכשיו את נתונה לחסדיהן. זה מתחלק אצלנו ללעשות את החלק שלנו, הכי טוב שאנחנו יכולות, לקוות. 25.85, מקום רביעי מתוך ארבע מתאבלות ללאורה זנג. אנחנו יכולים לראות שהציון בעצם מורכב משני חלקים עיקריים, יש את החלק של הדיפיקלטי, שזה דרגות הקושי, והחלק של האקזקיושן, שזה הביצוע, כמו שאמרתי מקודם, כמה נקי המתעמלת עשתה עם התרגיל. אז כמובן, כל שופטת לא יכולה לראות בכל רגע נתון את כל הדברים הללו, ולכן זה מחולק. כל בריגדה של שיפוט שופטת חלק אחר. קריסטינה פוחרניצ'ינה מאוקראינה עכשיו, לתרגיל הכדור שלה. Yes.
קריסטינה פוגרניצ'ינה מאוקראינה. תרגיל נקי, תרגיל טוב של פוגרניצ'ינה, היה אפשר לראות פה באיזושהי נקודה לקראת סוף התרגיל, שפוגרניצ'ינה ככה ראתה שהכדור טיפה יותר רחוק ממה שהוא היה אמור להיות, אז היא כמובן זזה יותר מהר קדימה, ועשתה את התזוזה מהר יותר. מה שאני מנסה להגיד דרך זה, זה שלעשות את התרגילים בצורה רובוטית זה לא מספיק טוב, זה לא מספיק עובד, צריך כל הזמן להיות שם, המתאמנות צריכות להיות נוכחות, כי יש דברים שפתאום לא הולכים חלק, ואז צריך תוך כדי להתאים מה עושים כרגע. וזה משהו שככל שלמתאמנת יש יותר ניסיון, אז היא יודעת להציל את עצמה מכל מיני כאלה דברים פתאומיים שקורים בתרגיל, ויש לא מעט כאלו. יש הרבה פעמים שאפילו העין מבחוץ לא רואה, אבל המתאמנת יודעת בעצמה שהיא שינתה שם משהו פה אחרת. אפשר לראות את אלמנט הפויטה, ותפיסה של הכדור מאחורי הגב, ואלמנט של אקרובטיקה. כל פעלול כזה של המכשיר זה כמובן עוד נקודות ועוד נקודות, וככל שהמתאמנת יותר מהירה, כך היא מצליחה לעשות יותר במהלך התרגיל שלה, וכך כמובן גם הציון יותר גבוה. 26.60, 5 מאיות מתחת לאונה פריאנקו, מציב אותה במקום הרביעי כרגע, יש לנו עוד 3 מתאמנות לפנינו, לינוי אשרם תעלה שביעית, אבל עוד לפניה, פני פיקניצ'קי מהונגריה, שסיימה במקום השביעי, בגמר החישוב. פני פיגניצ'קי מהונגריה. פני פיגניצ'קי, סך הכל עם תרגיל טוב, תרגיל יציב, אבל אנחנו ראינו שהיא סיימה פה ממש כשנייה וחצי לאחר המוזיקה, אז כמובן יש הורדה גם על כך שמתאמלת מסיימת אחרי המוזיקה, וגם האלמנט האחרון הוא מתאפס לגמרי, הוא כמובן לא נחשב. מעבר לזה, שער התרגיל היה מבוצע בצורה נקייה, כמובן זה לא מדרגות הקושי הגבוהות שאנחנו יכולים לראות כאן בתחרות, אבל כמו שאמרתי מקודם, מה שהיא מבצעת, היא מבצעת בצורה מדויקת. דווקא כאן ראינו מאוזן שהיה פחות מדויק, הייתה צריכה לעמוד ככה עוד כשנייה. מאוזן זה אלמנט בו המתאמלת צריכה להראות איזושהי תנוחה, ובא לקפוא, ממש לקפוא, לפחות בוא נגיד שתי שניות זה יהיה מעולה. ברגע שזה מבוצע כענפה, גם אם זה נראה נורא יפה לעין, זה לא מספיק. האלמנטים העיקריים שמרכיבים את התרגילים, אלו הם המאוזנים, הקפיצות והסיבובים, אלו כמובן האלמנטים הגופניים. בנוסף לכך יש את כל האלמנטים עם המכשיר, שלאחד מהם קוראים הריסקים, שאלו בעצם הזריקות הגבוהות שהמתאמנות עושות, ומתחתן עושות את כל האלמנטים של האקרובטיקה. נציב של פני פיגניצ'קי 25.80, מציב אותה במקום האחרון.
שישית מתוך שש, ועכשיו לינוי אשרם, לאחר שכבר הבטיחה את הזהב בתרגיל החישוק, תנסה לשחזר את ההישג בתרגיל הכדור. מזכיר אלינה הרמסקו עם 28.7 הובילה כרגע את תרגיל הכדור, ולינוי אשרם תנסה לעבור אותה תרגיל הכדור של לינוי. רגע לפני שהולכת להיות גדולה ביפן, לינוי אשרם, גדולה בתל אביב. איזה תרגיל של לינוי אשרם, ואיזה כיף לכל הקהל המקומי שזוכה לראות אותה שנייה לפני שהיא מבריאה לדבר האמיתי. תרגיל מצוין, עם שיר עוד יותר מצוין, אני חושבת שזאת בחירת שיר ממש על גבולה פנומנלית, לבוא עם שיר כזה לאולימפיאדה בטוקיו, ואני בכלל חושבת שהתרגיל הזה מוציא מלינוי משהו קצת אחר מבחינת הרגש ומבחינת כל מה שאנחנו רגילים לראות אצלה בדרך כלל, משהו אולי יותר נשי, יותר אלגנטי, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה, לראות לינוי שהיא קצת מנקודת מבט אחרת, כמובן מבחינת הביצוע נקי, מדויק, קפיצות של לינוי מאוד גבוהות, מאוד אתלטיות, תפיסות מאוד מדויקות, וכמובן כתמיד דרגות קושי מאוד מאוד גבוהות. אתמול לינוי עשתה תחרות נקייה, ארבעה תרגילים טובים. אתמול הייתה תחרות הקרב רב. זאת הזהה לתחרות שתהיה במשחקים האולימפיים בטוקיו. ותפיסה של הכדור עם הגב, זה אלמנט שנקרא מאסטרי. וסיום של התרגיל, אפשר לראות על הפנים שהכל הולך לפי המתוכנן, והציון 29.40, מזניק אותה למקום הראשון. 19.9 על דיפיקלטי, זה בהחלט רמה גבוהה מאוד מאוד מאוד. מוכנה, אפשר לומר. אנסטסיה סלוס. אנסטסיה סלוס תסגור את תחרות הכדור מבלרוס. כרגע פודיום נראה עם לינוי אשרם במקום הראשון, אלינה חרמסקו במקום השני, ויקטוריה אונופריאנקו במקום השלישי. אנסטסיה סלוס מבלרוס, לאחר שלקחה כסף בתרגיל החישוק, תנסה להשתחל גם לפודיום הכדור. We'll be right back.
זוהי אנסטסיה סלוס מבלרוס. אז ראינו כאן אצל אנסטסיה סלוס תרגיל לא חף מטעויות, אמנם טעויות לא גדולות ולא דרמטיות כמו שראינו לפני כן, מכשירים מתעופפים להם מחוץ למשטח, אבל כן היו מעידות, והיה אפשר לראות שזה גם הוציא אותה קצת מריכוז, וכל התרגיל שבא לאחר הטעות הקטנה, היא הייתה עם קצת פחות ביטחון, התפיסות היו פחות מדויקות, אבל יאמר לזכותה שכל הכבוד שהיא לא גרמה לזה להוציא אותה מריכוז, לא היו טעויות גדולות, מה שכן כל טעות קטנה כזאת, גם הנפילונת הקטנה שראינו שם, שהיא הקפיצה את ה... כדור ככה לחדי עין פעם נוספת, כל דבר כזה הוא הורדה בנקוד, וכמובן כשהכל מאוד צמוד יש לכך השפעה מאוד גדולה. אני חושבת שגם היה איזה פספוס של אלמנט אחרון בסוף שכמובן היא לא הספיקה לעשות בגלל שהתרגיל לא הלך לגמרי חלק. סלוס נולדה ברוסיה ובשנת 2014 היא עברה עם הוריה לבלרוס במיוחד כדי להשתלב בנבחרת בלרוס, כן ראו שיש לה שם יותר סיכויים באמת לפרוץ ולהגיע לטופ העולמי, החלטה שכמובן השתלמה, סלוס יוצאת לייצג את בלרוס במשחקים האולימפיים בטוקיו, מי שהייתה עד לא מזמן מהמובילות שבהתעמלות הבלרוסית היא קטרינה גלקינה, וככה בשנה האחרונה, שנת קורונה הזאת, המתעמלות הצעירות ארנסקו וסלוס פתחו פער, והיא כבר, מה לעשות, לא מספיק חזקה ולא מספיק טובה, והיא לא תטוס למשחקים האולימפיים שהיא בטוקיו, היא הודיעה על פרישתה, עשתה קריירה מאוד יפה, מאוד מפוארת, גם היא מתעמלת מאוד מאוד ייחודית ומוכשרת, והנה טבלת הניקוד שלנו. זה הטבלה מאתמול לדעתי, כן, של הקרב רב, אבל מיד נראה איפה סלוס משתלבת בגמר הכדור. מיד נראה את הציון של אנסטסיה סלוס. סלוס היא האחרונה בגמר תרגיל הכדור. אז מקום שלישי, לאנסטסיה סלוס, 27.05, לינוי אשרם, לוקחת את הזהב גם כאן, לינוי אשרם במקום השני. אנחנו עם פופי, עם מי את נמצאת כרגע? תספרי לנו קצת על החשיבות של תחרות כזו, במיוחד בעיתוי כזה, לקראת טוקיו 2020. קודם כל, כל תחרות בינלאומית היא חשובה לנו, לספורטאים שלנו, למאמנים. זו תחרות ביתית אחרי כל כך הרבה זמן שלא הייתה פה תחרות, רגע לפני המשחקים האולימפיים. אי אפשר להסביר את החשיבות, זה בהחלט, בהחלט פשוט במה ענקית למתעמלות, לצאת עם החיבוק הכי גדול של הקהל שלנו. מרגש. שמענו שהיה לא פשוט להביא את התחרות לכאן, והיו כאן לא מעט גם סימני שאלה. תספרי לנו קצת מאחורי הקלעים מה הלך שם. אני מניחה שכל מי שעסק היום באירועים בזמן של קורונה יודע שזה מאוד מאוד מורכב. התחייבנו לעמוד בפרוטוקולים מאוד מחמירים כדי לשמור על בריאות הספורטאים והצוותים. אנשים פה מפה יוצאים לטוקיו, יש לנו אחריות מאוד מאוד כבדה לשמור על כולם. לשמחתנו היו לנו המון שותפים במשרדי ממשלה שעזרו לנו, משרד הספורט בראשו, רשות האוכלוסין והגירה. עבדנו פה באמת מסביב לשעון כדי להבטיח שיגיעו לפה כמה שיותר מתחרים מכל המדינות. מה שהצלחנו, הצלחנו. לצערנו יש כמה מדינות אדומות שלא הורשו להיכנס, וזה בסדר, אנחנו מבינים את הנהלים, מכבדים אותם. מקווים שבשנה הבאה שנערך יהיה פה תחרות ממדינות מגוונות יותר, ושנהיה כבר אחרי הדבר הזה שנקרא קורונה, ונתעסק בספורט. לסיכום, את יודעת מה השאלה שכולם רוצים שאני אשאל אותך? מה, מדליה, טוקיו? אנחנו לא מדברים על זה, תקבלו את התשובה הבנאלית, אנחנו סומכים על המתאמנים, סומכים על המאמנים, נעשה הכי טוב שלנו, ואין לי ספק שזה יספיק למה שצריך. אנחנו מאמינים בכולם, קודם כל שכולם יהיו בריאים, ורק שנגיע להתחרות, זה מה שכרגע מדאיג אותנו. המון המון בהצלחה. תודה רבה, תודה. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? V-1
BMW S1000R החדש, עכשיו בעולמות התצוגה. Factory 54 COL, סייל עד 60% הנחה, באתר ובחנויות, שופ נאו. שופט, תשאיר את הכרטיס בכיס, עם פמפי הדלקן האוניברסלי, מתדלקים בלי כרטיס אשראי. פמפי, סדרת השמנת של פיצה, שמנת פיין ופטריות, שמנת רוזה ושמנת טרת, פיצה. The all-new Nissan Sentra, designed to be number one, Nissan. זו הייתה שרית שנער, מנכ"לית איגוד ההתעמלות. ואנחנו עוברים לתחרויות של הנבחרת הקבוצתית, 5 כדורים, מתחילים עם נבחרת הונגריה. זוהי נבחרת הונגריה, שפותחת את הגמר הקבוצתי ב5 כדורים. כן, זאת בעצם הדיסציפלינה השנייה שיש בענף ההתעמלות אומנותית. כאמור, יש כמובן את התחרות האישית, ויש גם את התחרות הקבוצתית. 5 מתעמלות ביחד שמבצעות תרגיל על המשטח. נבחרת הונגריה היא נבחרת היחידה כאן בתחרות שלא תשתתף במשחקים האולימפיים בטוקיו, שאר הנבחרות כן יהיו שם. לא נבחרת שאמורה לאיים פה על הפודיום, אבל זה כמובן עם כל נבחרת שיוצאת, עושה את כל המתוכנן. ברגע שצצות טעויות ובעיות עם המכשיר ונפילות, אז תמונת הפודיום והמדליות יכולה מהר מהר להשתנות. מה שמאוד חשוב בנבחרות הקבוצתיות זה האחידות של הביצוע. ככל שנבחרות ברמה יותר גבוהה, כך ממש 5 מתעמלות עובדות כמתעמלת אחת. החלק העיקרי של התרגילים הקבוצתיים זה שיתופי הפעולה. שיתופי הפעולה אלו אלמנטים בהן משתתפות כל המתעמלות, על ידי עבודת גוף ועבודת מכשיר. אפשר לראות כאן באמת ככה חוסר אחידות בביצוע האלמנטים, לא ביצוע הכי מבריק והכי מושלם, אבל נבחרת הונגריה כשלעצמה ביחס מאוד מאוד משתפרת בשנים האחרונות, מתחזקת. אפשר לראות שהמתעמלת האישית שלהם כבר הבטיחה את השתתפותה בטוקיו.
בינה ציון, 36.9. נבחרת הונגריה. נבחרת ישראל תעלה רביעית לגמר הזה מתוך 5 נבחרות. מיד תעלה ותבוא נבחרת ארצות הברית. נבחרת ארצות הברית היא נבחרת שלא השיגה בעצמה כביכול את הקריטריון לטוקיו, אבל היא נכנסת ומתחרה בטוקיו מכיוון שיש נציגות לכל יבשת, כך שהיא גם כן תהיה במשחקים אולימפיים בטוקיו. אז בוא נראה כמה הן מוכנות. הנה נבחרת ארצות הברית. נבחרת ארצות הברית. נבחרת ארצות הברית עם תרגיל שלא היה חף מטעויות, היה אפשר לראות כאן כמה וכמה נפילות של הכדור, מה שמהווה אתגר בתחרויות הקבוצתיות, שברגע שמכשיר נופל והמתעמלת צריכה לאסוף אותו, אז זה משפיע על כל שאר המתעמלות, הן לא יכולות בעצם להמשיך את התרגיל בלעדיה, הן צריכות או לחכות לה או לשנות קצת את מה שעושים, וכך אנחנו הרבה פעמים רואים שטעות גוררת טעות, כי הן לא תלויות רק בעצמן, הן מאוד מאוד תלויות אחת בשנייה. אז תרגיל לא נקי במיוחד, היו פה טעויות, גם של נפילות מכשיר, גם מבחינת ניקיון הביצוע. מבנים זה גם משהו שנשפט בתחרות הקבוצתית. כל מבנה של המתעמלות על המשטח צריך להיות מאוד ברור. אם המבנה לא מדויק ולא ברור, יש על כך כמובן הורדה בניקוד. כל זריקה לא מדויקת שהמתעמלת זורקת אחת לחברתה, שמצריכה איזושהי תזוזה, בוא נגיד גסה, של המתעמלת, יש על כך הורדה. יש הרבה מאוד הורדות באקזקיושן, בייחוד בתרגיל הקבוצתי. כאן אנחנו רואים צעדים ריתמיים, זה צעדים שאורכם כ8 שניות, צעדי ריקוד, סיבוב הפויטה.
אנחנו יכולים לראות שכאן יושבות שש מתעמלות, תמיד יש גם מתעמלת מחליפה. זה ככה פוזיציה לא קלה, כי זאת מתעמלת שצריכה לדעת כל אחד מהתרגילים ובכל רגע נתון לדעת, לעמוד ולעשות כל אחד מהתפקידים. מאוד מבלבל, מאוד לא פשוט, והיא שם כדי ככה לחפות עליהן אם משהו לא מסתדר. 39.15 זהו הציון של הנבחרת האמריקאית, מעלה אותה למקום הראשון. הבאות בתור נבחרות אוקראינה, מיד אחר מכן ישראל ואזרבייג'אן תסגור את הגמר הזה, אבל עוד קודם לכן הנה הנבחרת האוקראינית הגיעה למקום השני אתמול בתחרות הקרב רב אחרי נבחרת ישראל. ונבחרת אוקראינה. נבחרת אוקראינה עם תרגיל מוצלח, נבחרת מצוינת, היא בולטת ואפשר לראות את הנתונים המרשימים של כל אחת מהמתעמלות. כל אחת מהן ממש יכולה להיות מתעמלת אישית כשלעצמה. הן בדרך כלל לא נמצאות בתמונת הפודיום, בדרך כלל ככה לא מסתדר להם לבצע את התרגילים הנקיים, אבל פה ראינו אותן עם תרגיל טוב, תרגיל נקי. אתמול הם סיימו עם מדליית הכסף בקרב רב. נבחרת עם הרבה מאוד פוטנציאל. לי תמיד מרגיש שהן צריכות עוד קצת להשקיע מאמץ במקום של החיזוק המנטלי דווקא. מה זה אומר? אתה יודע, לעמוד יותר טוב, ביותר עמידות בלחץ, בחובת ההוכחה, יש להן הרבה פעמים שהן מפשלות ברגע האמת, ברגע שאסור. וכנבחרת וכמה שהן מראות על המשטח, הן יפהפיות, הן מרשימות. הן נבחרת שמאוד מאוד כיף לראות אותה, הן מביאות סטייל מאוד ייחודי שלהן. עכשיו ראינו תרגיל טוב של נבחרת אוקראינה. נאחל להן שגם התרגיל השני שלהן היום יהיה טוב גם כן.
ככל שהמתעמלות יותר אחידות בגובה, במבנה, כך זה יותר טוב. הן ממש צריכות, הן נבחרות בקבידה, גם על פי מראה חיצוני בנבחרת הקבוצתית, הן צריכות להיות דומות ואחידות. ואצל נבחרת אוקראינה זה נראה לעין בצורה מאוד מאוד טובה. 47.15 לנבחרת אוקראינה, מזניק אותה למקום הראשון. מבטיח לי למעשה מקום בפודיום, השאלה איפה הוא בפודיום? זה יקבע עם שני התרגילים הבאים. נבחרת ישראל תעלה ותבוא לתרגיל שלה, תרגיל חמשת הכדורים שלה. אחרי שאתמול לקחה נבחרת ישראל מדליית זהב בקרב רב. עם ישראל חי, הנה נבחרת ישראל. איזה בחירה יפה של מוזיקה ישראלית ציוני כאן בישראל. תרגיל מצוין של המתעמלות הישראליות של נבחרת ישראל. סיימו אמנם ממש חצי שנייה אחרי המוזיקה, אני חושבת שהאלמנט האחרון לא ייחשב, אבל מעבר לכך, מדויק, נקי, בהחלט מוכנות לטוקיו, יכולנו לראות את זה גם בתחרויות הקרב רב שהיו אתמול, וגם כמובן בתרגיל שראינו. כעת תרגיל חמשת הכדורים, אנחנו רואים כאן אלמנט של שיתוף הפעולה, מסירה ותפיסה בגלגול לאחור ברגליים. דרך אגב, רחלי וגדורצ'יק
היום לבת שלה יש יום הולדת 6. או, מזל טוב. מזל טוב לאמא. כן, זאת הבת של רחלי ויגדורצ'יק, שהיא הבת של עירה ויגדורצ'יק, כן, ביחד בצוות האימון של המתעמלות של נבחרת ישראל. עירה ויגדורצ'יק ביחד עם רחלי ויגדורצ'יק ונועה קדוש. לביתה של רחלי יש היום יום הולדת 6. מזל טוב, ביתה של רחלי. מברכים אותה. מזל טוב למשפחת ויגדורצ'יק. לסיבוב הפואנשה. בעצם המוזיקה, ראינו כאן איזשהו מיקס של כמה שירים, של שיר אחד שעובר לשני, זה משהו מאוד מאוד מעניין שבדרך כלל מאפיין את הנבחרות הישראליות לאורך השנים. משהו שמאוד אוהבים לעשות. תכף אנחנו נראה את הציון. 49-25, נבחרת ישראל עולה למקום הראשון. מיד תעלה נבחרת אזרבייג'אן, הנבחרת האחרונה, אם היא לא תעבור את הציון הזה, אז נבחרת ישראל תיקח מדליית זהב נוספת, לאחר שזכתה בזהב אתמול בתחרות הקרב רב. תעלה נבחרת אזרבייג'אן, למען האמת, לפי מה שראינו אתמול, לא אמורה להם הנבחרת ישראל, אבל מיד נראה את התרגיל שלהן, הנבחרת האחרונה, נגמר בחמישה כדורים, נבחרת אזרבייג'אן. זוהי נבחרת אזרבייג'אן. נבחרת אזרבייג'אן עם תרגיל, אפשר לראות הכל, הכל בסוף כתוב על הבעות הפנים של המתעמלות. לא היה קשה לראות את הטעויות, היו כאן לא מעט נפילות של המכשיר, וכפי שהסברתי קודם לכן בשידור, ממש הרגשנו איך טעות אחת גוררת את הטעות הבאה. וסך הכל תרגיל לא טוב, זה גם שנייה לפני המשחקים האולימפיים, הם כנראה יצאו מריכוז טכנית, אני בטוחה שהן מוכנות ב-100%.
הנבחרת האזרית עם תרגיל פחות מוצלח, אנחנו כמובן תכף נראה את הציון שלהן. רגע, נבחרת ישראל במקום הראשון בתרגיל בחמישה כדורים עם 49-25. אזרבייג'אן ככל הנראה לא תעבור את הציון הזה. משמע, מדליית זהב נוספת לנבחרת ישראל רגע לפני טוקיו. כמובן שבדרך כלל גמר זה שמונת הנבחרות הטובות ביותר, מכיוון שלתחרות הזאת הגיעו אך ורק חמש נבחרות, אז כל הנבחרות נמצאות בגמר, ולכן גם הגמר הוא יותר קצר. והכי משמעותי אולי זה הנבחרת הרוסית, המתעמלות הרוסיות, שהן גם אמורות להיות היריבות העיקריות, גם של לינוי אשרם, גם של הנבחרת בטוקיו. ענייני קורונה, אדומות, בידודים. הן היו צריכות לבוא, הן מאוד רצו לבוא, זה לא הסתדר ברגע האחרון. יש פה עוד חוסרים כמובן, אין פה את נבחרת בולגריה החזקה, האיטלקיות המאוד חזקות, גם בקבוצתי, גם באישי. נבחרות קבוצתיות נוספות שמאוד חזקות הן יפן וסין, שכמובן יהיו בטוקיו. כך שיש פה תמונה חלקית לגמרי ביחס למה שאנחנו הולכים לראות בטוקיו. אבל טוב לראות שגם הנבחרת וגם לינוי אשרם מגיעות בכושר טוב לקראת המשחקים האולימפיים. גם נשים את הגושפנקה על כך שנבחרת ישראל מוסיפה מדליית זהב לכושר הטוב הזה. כן, סליחה. זה ניסוי כלים מאוד חשוב, אפילו הייתי אומרת לא מבחינת איך הן לעומת היריבות שלהן, כי את זה הם בדקו ממש לפני פחות מחודש באליפות אירופה האחרונה בוורנה, והניסוי הוא עבר כמו שצריך, חזרנו עם הרבה מאוד מדליות. נועה פופלינגר, מחכה יחד איתנו לציון של האזריות, ובינתיים היא תפסה לשיחה את איזבל סבדה מאיגוד ההתאמנות הבינלאומי. פופי, אנחנו איתך. To Israel. How impressed are you with the organization of this competition here in Tel Aviv right before Tokyo? Oh, I'm very impressed. Thanks a lot. I mean, the venue is great and it's a good opportunity for the gymnasts to have a rehearsal just 3 weeks before the Olympic Games. So organization is really perfect. Congratulations to the Israeli Gymnastics Federation. You know, here in Israel we have high hopes for Tokyo regarding the gymnasts. What's your opinion of the Israeli team? So they are in great shape. So Linoy Ashram, Nicole Seligman, and also the team. I'm very, not surprised, but also impressed by the stability. You know, it's the routines are so complex and so difficult, and I'm really impressed how stable they are and about the great performances they do here. On a personal note, did you get a chance to enjoy Israel? I did, and honestly, from Germany, I enjoy especially the weather here. So we have rain, maybe you heard, and I like the beach, I like the weather, and also mentality of Israeli people. So of course, I enjoy every time I'm here. Thank you so much. Thank you. גם עם מזג אוויר, איזבל סבדה, שזה אנחנו לא שומעים הרבה ביולי, אבל נפרגן לה, מחמיאה לכושר של בכלל של הישראליות, גם של הנבחרת, גם של ניקול, כמובן, של לינוי אשרם. מדברת על היציבות, על העקביות, זאת אומרת, בתרגילים כל כך מורכבים וקשים, לשמור על ביצועים יציבים ואיכותיים פעם אחר פעם, לא עניין מובן מאליו. וגם זו אולי נקודת אור או נקודת אופטימיות לקראת טוקיו, עצם העובדה שטפו לדפוק על כל עץ אפשרי, תחרות אחר תחרות אנחנו רואים ביצועים נקיים ועקביים, אין סיבה שבטוקיו זה לא יהיה ככה. כבר חושבת שמילת המפתח בטוקיו היא בסוף יציבות, זה לדעת לצאת ולעשות נקי, אם זה המתעמלות האישיות, אם זה ניקול ולינוי, את כל ארבעת התרגילים שלהם, ואם זה הנבחרת, אז את שני התרגילים, אבל לדעת להיות יציבות ברמה הגבוהה בכל ההופעות שלהן על המשטח, מכיוון שהמדליה היא כאמור מוענקת רק על תחרויות הקרב רב, זה דבר שבסוף הוא המכריע, ובהחלט, כמו שאמרת, על כל דבר אפשרי אנחנו דופקים, גם אתם בבית. אבל היציבות פה היא לא סתם, היא לא באה משום מקום, זאת עבודה מאוד מאוד תובענית, סיזיפית וקשה מאחורי הקלעים של המתעמלות הללו לאורך כל הקמפיין האחרון. חלוקת המדליות. אנחנו עם פודיומים. פודיומי ביניים, לינוי אשרם עם שתי מדליות זהב כבר היום, אחת תחרות החישוק, אחת בתחרות הכדור. אנחנו מתחילים עם
גמר החישוק שפתח את היום הזה, אלינה חרנסקו במקום השלישי, ציון של 27.4 עם מדליית הארד. במקום השני, אנסטסיה סלוס. סך הכל פודיום. חישוק כדור וקרב רב של אתמול, הוא מאוד מאוד זהה, אותן מתעמלות. לינוי נשארת יציבה במרכז, ושכך יהיה. והן ככה קצת מתחלפות ביניהן. גם לינוי וגם הבלרוסיות בתרגילים מדויקים, מדויקים. ראינו קצת אצל סלוס כמה מדויקים מאוד מאוד קטנים בתרגיל הכדור, אבל גם שם אני ככה מאוד שיבחתי אותה שהיא הצליחה לא לאבד את הריכוז וכן לסיים את התרגיל בצורה מכובדת, יציבה, בלי טאקלים ככה גדולים מדי של המכשיר. תשמעו לב, העניקו לעצמן את המדליות, כך זה יהיה גם בטוקיו, פה ענייני קורונה. ייחודי, הכל יהיה ייחודי שם, הכל ייחודי כבר כעת. בכלל אני חושבת שאנחנו מחלקים את העולם ללפני הקורונה ואחרי. הנה בפעם הראשונה היום, התקווה. תודה רבה, thank you very much. Thank you girls, thank you gymnasts. לינוי אשרם מדליית זהב, מספר הודעות, נקווה לחזור במדליות זהב נוספות. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? וולטרן, להנות מהתנועה. נבחרת האינגידיות החסכוניות של סוזוקי. יאללה, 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 שתי דקות אפשר להשוות. עד בוובי, בשתי דקות, תשבו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. יא, וובי. And we're down, we go. גור החדש, 20 גרם חלבון, BCAA, ורק 110 קלוריות לגביע. גור. 7.05, from Belarus. אנסטסיה סלוס בפודיום של תרגיל הכדור, במקום השלישי אנסטסיה סלוס מבלרוס, במקום השני אלינה ארנסקו, גם היא מבלרוס כמובן, התחלפו ביניהן. From Israel, לינוי אשרם. ובמקום הראשון לינוי אשרם מישראל. איזה כיף לראות את לינוי שלנו על הפודיום במדרגה הכי גבוהה, ממש שנייה לפני ההמראה לטוקיו. לא רק המיקום חשוב, חשוב כמובן גם היכולות שהיא מפגינה על המשטף. אנחנו רואים כאן אותה במלוא תפעורתה, מוכנה, מדויקת, בטוחה בעצמה. ברוח כזו מאחלים לה לצאת לטוקיו. ובפעם נוספת, ההמנון. איזה כבוד וגאווה לינוי אשרם מביאה לנו, איזה כיף לשמוע את ההמנון שוב ושוב. לינוי אשרם יכולה להישאר שם בעצם, לא צריך לעשות תרגילים עצמם, אבל באמת תחרות טובה מאוד שלה. תחרות מאוד מאוד טובה גם של לינוי, ואני חייבת לציין שגם של ניקול זליקמן, מאוד בטוחה, מאוד יציבה,
נראית במוכנות מאוד מאוד גדולה לקראת טוקיו, גם היא וגם כמובן לינוי, שכותפת פה את שתי מדליות הזהב. מה שמחכה למתעמלות האישיות זה תרגילי העלות והסרט. מיד הבנות תהיינה מוכנות מאחורי... יש לנו גם תרגיל הנבחרות, התרגיל המשולב של החישוק והעלות. אז אנחנו בחצי הדרך בתחרות הזאת. סיכום ביניים אולי נטע של מה שראינו בינתיים בכלל ומהנציגות הישראליות בפרט? סך הכל הנציגות הישראליות, לינוי, ניקול, נבחרת הקבוצתית, מפגינות יכולת מרשימה, מוכנות, תרגילים מדויקים, נקיים, מבוצעים היטב, באמת רואים שהן ככה פסיעה מטוקיו. בכלל אנחנו רואים שרוב המתעמלות מבצעות את התרגילים טוב. כי כמו שאמרתי מקודם, זה שנייה לפני, הכל כבר לוטש, הכל מוכן. פה כבר משחק הפן המנטלי שלהם, זה באמת לבדוק, ככה להיות בטוחות ב-100% שהכל עובד חלק ולצאת לדרך, מלבד תרגיל פחות טוב של נבחרת האזרית, באמת תחרות ברמה מאוד מאוד גבוהה, בלי הרבה טעויות, וזה לא מפתיע, כי זה באמת שנייה לפני הדבר האמיתי. מבחינתן זו תחרות חייהן, תחשוב ש... רובן מגיל צעיר חולמות את זה ונושמות את זה ומקריבות הרבה כדי לנסות להגיע לתחרות הכל כך נחשקת הזאת. והנה הן שנייה אחת לפני כן. זה מלחיץ, אני נלחץ ואני לא מתחרה, רק מהתיאור שלך. זה ממש ככה, המשחקים האולימפיים זה מין רגע כזה, אתה יודע, זה שזה פעם בארבע שנים זה רק מעיד על כך שלא תמיד יש את הזמן לתקן. אתה בא לשם ואתה יודע שזה או היום או אף פעם. זה בהחלט מבחינת העצבים וההתמודדות, זה לא מהפשוטים. אנחנו עם הפודיום הקבוצתי. פודיום נוסף כמובן. תרגיל חמשת הכדורים. נבחרת ישראל קוטפת גם כאן את מדליית הזהב לאחר שעשתה את זה אתמול בקרב רב. מדליית הכסף הולכת לאוקראינה ומדליית הארד לאזרבייג'אן. With a score of 43.7, Group Azerbaijan. נבחרת אזרבייג'אן במקום השלישי. אני חושבת שהן לא כל כך מרוצות מהביצוע, אמנם מדליית ארד, אבל הדגש הוא כרגע כמובן על מה ינסו על המשטח. תרגיל שהן לא ירצו לשחזר בטוקיו, אבל יש גם את הצד השני, זה המקום לעשות עוד בדק בית, לחזור חזרה, להבין רגע מה לא עבד. כמובן במקום הראשון, הנבחרת הישראלית שלנו. המתעמלות, קרין וקסמן, אופיר דיין, נטלי רייץ, יוליאנה טילגין ויאנה קרמרנקו. מעניקות לעצמן את המדליה. גם את זה צריך לתרגל לקראת טוקיו. נבחרת שרצה למשחקים האולימפיים בטוקיו, הן עובדות ביחד כבר. היו כמובן שינויים כאלו ואחרים לאורך הדרך, כבר שלוש שנים, קצת יותר. הם הגיעו לליטושים אחרונים, היו גם שינויים בהרכב. זה ההרכב הסופי שאתם הולכים לראות על המשטח בטוקיו. עם ישראל חי! הרבה כפיים למתעמלות שלנו. Thank you girls. הודעה קצרה, מיד חוזרים. Thank you very much.
חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? יאללה, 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 שתי דקות אפשר להשוות. עד בוובי בשתי דקות, תשבו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. יא, וובי. יש הגנה ויש הגנה. השליחת של טמבור, המגן של הבית. אפס, אפס. מגוון רכבי 0 קילומטר. עכשיו ב-List for You. יש לכם תוכניות ל-29 ביולי? אתם מוזמנים ליום פתוח להנדסה, האקדמית כנרת. אם רק הייתה אולימפיאדה של נוחות. American Comfort. עודד היקר שימש כיושב ראש איגוד ההתעמלות וכיהן כחבר ההנהלה במשך שנים רבות. הוא תרם רבות להתעמלות בפרט ולספורט בכלל, ואנחנו רוצים להודות לו מקרב לב על פועלו. חברים יקרים, עודד אברמסון, איש מקסים, נעים הליכות. עודד אברמסון, שתרם רבות רבות לענף ההתעמלות במשך הרבה מאוד שנים. הרבה מחיאות כפיים לעודד אברמסון. ואני מזמין את מנכ"ל מכבי ישראל, מר נאור גלילי. חברי, אני תרם לאורך שנים רבות לפיתוח הענף, כשהענף הזה עוד היה בחיתוליו. ומגיע לו על כך תודה גדולה גדולה. ולצידו נאור גלילי, שמעניק לו את התשורה, מנכ"ל מכבי ישראל. מרגש שעושים את זה מול כל אנשי ההתעמלות והקהל. תודה נאור. כמובן שמגיע לעודד את כל תשומת הלב שהוא מקבל על שנים רבות. את המתעמלת, ופועלו הרב, שי בן רובי, דענף ההתעמלות. שי נפלאה, השתתפה באליפות העולם ב-2019 בהרכב הקבוצתי. שי בן רובי הייתה חברה בסגל נבחרת ההתעמלות של ישראל, וככה שנייה לפני הוחלפה, יצאה, הייתה איזושהי החלטה מקצועית, עירה ביקדורצ'יקה, מאמנת הראשית החליטה להוציא אותה מהחמישייה, במקומה להכניס התעמלת אחרת, וכך איפשהו נקטע לו החלום הגדול של המתעמלת הבאמת נהדרת הזאת, שהשקיעה הרבה מאוד מחייה למען הגשמת חלום, שבסוף לא צלח, לא תמיד זה מצליח. ענף אכזרי יש לכם, אמרו לך את זה פעם? אמרו לי את זה, לא מעט פעם. כל הכבוד שנותנים לקחת את עצמת לב, באמת באמת מגיע לה. אנחנו ממשיכים בתחרות שלנו עם תרגיל העלות. שכונן מקבלות שינוי קטן יעלו לתרגיל הזה. לינוי אשרם תעלה שביעית. וראשונה, תעלה ניקול זליקמן מישראל. זוהי ניקול זליקמן. ניקול זליקמן, ראינו כאן נפילה של העלה, זה משהו שהיה קשה לפספס, תמיד רואים את זה. קודם כל זה לא קרה באיזושהי זריקה גבוהה או ריסק של המכשיר, שזה כבר אומר שהנפילה על כך
תהיה, סליחה, הנישה על כך תהיה יותר קטנה, אבל יחד עם זאת, על כל נפילה באמת משלמים ביוקר היום לפי החוקה הנוכחית. ברגע שמכשיר נופל, מורידים על כך 0.5. מספיק שיש צעד אחד לעבר המכשיר, זה כבר 0.7. אבל מעבר לנפילה עצמה, קודם כל אני רוצה לשבח את ניקול, שהמשיכה את התרגיל בביטחון מלא, לא הורידה שום דבר מהתרגיל, שזה גם קורה לפעמים כשנכנסים ללחץ וככה מנסים להישמר. הספיקה גם את כל האלמנטים על ידי זה שהיא הגבירה את הקצב שלה בביצוע. אני חושבת שזה בדק בית טוב, שנייה לפני טוקיו, להבין על מה עוד רגע צריך לעבוד, ואיפה צריך לשים טיפה דגש וטיפה תשומת לב. בסך הכל ניקול נראית מצוין בתחרות הזאת, מבחינת דרגות הקושי, הביטחון, התרגילים, הכל זורם, הכל נעשה בקצב. ניקול, אני זוכרת אותה כמעט מהרגע שהיא יצאה מבית הנימה, אימא שלה, לנה זליקמן, היא מאמנת באגודת מכבי תל אביב, ואני זוכרת את לינוי ככה, סליחה, את ניקול, מגיל שנתיים בערך, מסתובבת שם באולם וכבר סופגת מאיתנו את הענף ואת הדבר הזה, אז בהחלט יש לה כבר פזם יפה מאוד בענף ההתעמלות. 25.4, זה הציון של ניקול זליקמן. הבא בתור, ויקטוריה אונופריאנקו, מאוקראינה. ויקטוריה אונופריאנקו מאוקראינה. ויקטוריה אונופריאנקו עם תרגיל מוצלח. ויקטוריה תהיה צעירת המתעמלות במשחקים האולימפיים בטוקיו, היא בת 17 מלבד. והיא גם ככה נכנסה לייצג את נבחרת אוקראינה במקום ולאדה ניקולצ'נקו, שדיברנו עליה קצת מקודם. ולאדה הייתה מאוד בתמונת הטופ והצמרת של בכלל ההתעמלות העולמית. היא בשיאה דורגה גם במקום 50 בקרב רב באליפות עולם, אבל איכשהו לה הקורונה דווקא עשתה הרבה הרבה פחות טוב. מנטלית היא מאוד לא הסתדרה, גם עם האימונים המפרחים וגם עם הלחץ כנראה שהוטל עליה והיה הרבה ממנו. מאוד מאוד ירדה בכושר, באליפות אירופה האחרונה באמת ראינו אותה רחוקה, רחוקה מאוד מסיעה. ומה שקורה בעקבות זאת, שהיא לא יוצאת לטוקיו. ויקטוריה אונופריאנקו וקריסטינה פוגרניצ'נה הן אלו שיצגו את נבחרת אוקראינה בטוקיו. אז הנה, קריסטינה פוגרניצ'נה, אוקראינה, שלישית בתרגיל העלות. Thank you.
מיד נדבר על פה קריסטינה פוחרניצ'ינה, אבל קודם לכן סוגיית ההמנון או חצי ההמנון, כפי שאנחנו רגילים לשמוע בתחרויות התעמלות. נועה פופלינגר תעשה לנו סדר, למה אנחנו שומעים חצי ההמנון? כן, אז תהיתם לגבי ההמנון, אז אני אסביר. ההמנון הוגן לא בשלמותו, כמו ששמעתם. יש חוק שאומר כך, המנונים ארוכים ממש יחתכו אותם באמצע. חוק של האיגוד הבינלאומי, הוועד הבינלאומי, 25 שניות, ובאיגוד כאן התבדחו שבפודיום הבא ישמעו את החלק האחרון. כל פעם מילה, זה יהיה כל עוד. מעניין. כן, מעניין מאוד. תודה פופי. נטע, בואי נדבר על פוחרניצ'ינה. אז פוחרניצ'ינה, ראינו כאן, הייתה נפילת מכשיר, אחת העלות שמתה לה מהיד, נפלה על הרצפה, אולי תכף נראה את זה בהילוך החוזר. כמובן שנפילת מכשיר ישר מורדה דרסטית את הניקוד. זה מהטעויות הגדולות, זה לא איזה משהו קטן או הצמדת רגל ככה לא מדויקת. חבל. אני חושבת שכל דבר כזה, המתאמנות מאוד רוצות לצאת מהתחרות הזאת עם איזושהי תחושה שהכל עובד פיקס, וכל דבר כזה הוא עוד איזשהו מזכיר להן רגע שנייה. יש פה עוד משהו שצריך לעבוד עליו. יש זמן לעבוד? כלומר, טוקיו זה ברמת העכשיו. נכון. מה אפשר לעשות בזמן כזה? תראה, אפשר לעשות, הרבה פעמים גם הסוויץ' שצריך לעשות הוא בראש, וברמת המיקוד על מקומות מסוימים בתוך התרגיל. זה הרבה פעמים יכול להיות גם משהו מנטלי, לא חייב להיות פיזי. וגם פיזי, אתה תופתע כמה אנחנו מספיקות אפילו ביום אחד. לאורה זנג מארצות הברית. כאן ראינו דוגמה למשהו שקורה הרבה פעמים כשמתעמלת מסיימת את התרגיל בראש לפני שזה קרה בפועל במשטח, ויכולנו לראות כאן ממש אי דיוק בהצמדה של העלה על הרצפה עם הרגל, וזה באמת נחשב לנפילה בסופו של דבר, וזה קרה ממש במאית שנייה האחרונה, וממש חבל על כך, כי בסופו של דבר היה תרגיל טוב של לאורה זנג, וזה רק מה שמעיד. אני תמיד מדברת על זה, שעד שמתעמלת לא מסיימת את התרגיל, כמה קדה לשופטות לקהל יוצאת מהמשטח, היא צריכה להיות מפוקסת, ודברים כאלו קרו גם בתחרויות מאוד גדולות. אני זוכרת שבאולימפיאדה בבייג'ין, האולימפיאדה הראשונה שלי, הייתה מתעמלת בולגריה, סימונה פייצ'בה, שממש בשנייה האחרונה העלה פשוט השתחררה לה מהיד, היה מאוד מאוד חבל, היא הייתה אחת המתעמלות הבכירות, וזה המקום המנטלי הזה, של להחזיק עד השנייה האחרונה, גם אם נשאר כלום ושום דבר. בסך הכל, הנה, אפשר לראות את זה, בדיוק. מעבר לזה, תרגיל טוב, תרגיל מדויק, באמת הם מבוצעים כמו שצריך. לאורה זנג סיימה במקום השביעי את תרגיל הכדור. לאורה זנג, עוד פעם, זה הכל כמובן רלוונטי לתקופה שלפני שנת הקורונה. קורונה מאוד הגבילה את הטיסות, אבל לאורה מאוד אוהבת להתאמן גם עם הנבחרת הרוסית. יש שם את המחנה אימון, שזה סוג של וינגייט אצלנו, קוראים לזה נובוגורסק, והרבה מתעמלות מרחבי העולם אוהבות להגיע לשם, גם כדי להשתפר וגם כדי לקבל איזשהם פידבקים מהמאמנות הרוסיות שמחשבות
אין מה לעשות, לטובות בתחום. אלינה חרנסקו עם שני פודיומים היום, לקחה את מדליית הארד בתרגיל החישוק ואת מדליית הכסף בתרגיל הכדור. עכשיו עולה לתרגיל העלות שלה. תרגיל נהדר של אלינה ארנסקו, שבהחלט, בהחלט מוכנה מאוד לאולימפיאדה בטוקיו, מדויק. אפשר לראות שלמרות שדרגות הקושי הן מאוד מאוד גבוהות, אז זה לא מוריד מהנינוחות, ממש אפשר להרגיש את השליטה של ארנסקו בתרגיל שלה. זאת אומרת, כשאני צופה בה, אז יש איזשהו רוגע שהיא תצליח. זה משהו שהיא ככה מצליחה להשרות על, על הצופים, בגלל שליטה מאוד מאוד גבוהה במה שהיא עושה, וזה משיגים רק על ידי חזרות, חזרות אינסופיות, וזאת אחת הסיבות אולי שבענף שלנו אנחנו מתאמנות בין 8-10 שעות אימון ביום, זה נחשב יום סטנדרטי בחיי מתעמלת אומנותית. תרגיל מצוין של ארנסקו, אני מאוד אוהבת את המתעמלת הזאת, היא מביאה משהו שונה על המשטח, יש את האופי של בית ספר ההתעמלות הבלרוסי, אבל גם בתוך הבית ספר הזה היא מביאה שם משהו שהוא מאוד אינדיבידואלי לה, רוחב תנועה, באמת אמפליטודה, כמובן שכולן עובדות פה מאוד טוב עם הגוף, אצל ארנסקו זה ממש בולט גם על פני המתחרות שלה. יש לה ממש עבודת גוף פנומנלית יפהפייה, אפשר לראות גם שהיא אפשר להגיד די מרוצה מהביצוע שלה, ובצדק. ויקטוריה אונו פריאנקו מובילה כרגע בתרגיל העלות עם 27 נקודות, במקום השני ניקול זליקמן עם 25.4. אנסטסיה סלוס. ולאורה זנג במקום השלישי עם 24.65. מיד נתקן לגבי הציון של אלינה חרנסקו, אבל עוד לפני כן בת הרצאה, אנסטסיה סלוס, עד לאחר סלוס, בינוי אשרם. אבל קודם לכן, הנה המתעמלת השנייה מבלרוס. Got it.
אנסטסיה סלוס מבלרוס. תרגיל נהדר של סלוס, תרגיל מדויק, נינוח, נמצא בביטחון, כמו תמיד היא מביאה לנו גם אלמנטים ודברים מאוד מאוד מעניינים, מאוד מאוד ייחודיים, וגם מבצעת הכל בצורה נקייה. כאמור, אם אנחנו מסתכלים רגע על תמונת טוקיו, אז חשוב לציין שאנחנו לא רואים פה היום את התמונה המלאה. מי שבולטות בהדרן בצורה מאוד משמעותית, אלו קודם כל כמובן התאומות אברינו, דינה וארינה אברינה, שהן אורחות של קבע על הפודיום ביחד עם לינוי לאורך כל הקמפיין האולימפי האחרון. דינה היא לרוב החזקה מביניהן, מאותרת יותר מבחינת כמות המדליות. מתעמלת נוספת שחסרה לנו כאן בתמונה של החלק העליון של הטבלה הזאת היא בוריאנה קליין, הבולגריה. היא זכתה במדליית הכסף בקרב רב באליפות אירופה האחרונה שהתקיימה בוורנה, אצלה בבית. והיא גם בהחלט מישהי שיכולה לאיים על הפודיום בטוקיו. שאר המתעמלות הן ברמה יותר נוחה, אבל אלו החוסרים העיקריים בתחרות של האישיות כמובן. אז בואו נקבל אותה במחיאות כפיים סוערות. From Israel, לינוי אשרם. תרגיל העלות של לינוי אשרם. תעלה ותבוא. Okay, remember what I told you. Love yourself. Get up and dance. לינוי אשרה. קשה לעקוב אחרי מה שלינוי מצליחה לבצע בדקה ושלושים של תרגיל. איזה קצב ואיזה דרגת קושי. העלות בכלל לא נמצאות אצלה בידיים, כל הזמן מתעופפות להן, והכל עם הפעלולים הכי קשים, ועם כמות האקרובטיקה מתחת לזריקות, במהירות הכי גבוהה, ותפיסות מורכבות ומעניינות. תרגיל מצוין של לינוי, נראית מוכנה מאוד. והנה הסיבוב פה אנשי שאיתו היא פתחה את התרגיל, זה כמובן השם המקצועי של הסיבוב שראינו. קפיצת ג'טר טורנן עם הקשתה לאחור. לינוי אחת היחידות בעולם שעושה רצף של ארבע קפיצות מהסוג הזה. היכולות האתלטיות שלה באמת מאפשרות לה את זה, כך שהיא מבצעת רצף גדול של קפיצות, וזה לא פוגע לה באיכות הקפיצה. תפיסה, הצמדה של העלה לרצפה תוך כדי אקרובטיקה. העין בכלל לא מצליחה לתפוס, אבל כל דבר כזה באמת מעלה את הניקוד, כל דבר כזה דרכו צוברים ניקוד, זהו אלמנט הריסק. עוד קצת מהתרגיל הנהדר של לינוי. נהדר גם את הציון שלה, אבל קודם לכן המתחרה מתאמנת האחרונה בתרגיל העלות. הנה אנדריאה ורדס,
מרומניה. זוהי אנדריה ורדס מרומניה. אנדריה ורדס היא המתעמלת היחידה שאנחנו רואים פה היום בגמרים שלא הולכת להיות בטוקיו. כאמור מאוד רצתה להיות שם, והיא נלחמה על הכרטיס שלה לטוקיו מול פאני פיגניצקי באליפות אירופה האחרונה. זאת בעצם הייתה הקווטה האחרונה, ובסוף פאני לקחה ועקפה אותה. ורדס עשתה שם תחרות לא כל כך מוצלחת, והנה הציון של לינוי. 28.7. אנחנו עוד... בואו נראה פה על הפס הכחול, תחרות בשפגת. צריכים להתעדכן בציון של אנסטסיה סלוס. קיבלנו אותו בסוף את הציון של סלוס. תראו כמה בנות יודעות לעשות שפגת. מה שלא ראינו. זהו, אני גם... אצלנו לא הופיע. תכף נראה. כן, מיד נראה, התעדכן כאן לוח התוצאות. אבל כרגע עוברת את אלינה אחר מסקו. נוי אשרם, עם הציון הזה. ורדס באמת ככה התאכזבה מאוד, שלא הצליחה להגשים את החלום הגדול. אבל זאת מתעמלת מצוינת שעשתה דרך מאוד מאוד יפה בארבעת השנים האחרונות. תרגיל פחות טוב שלה כאן עכשיו על המשטח, ראינו כמה נפילות מכשיר, היא ממש יצאה מריכוז, על עבודת הגוף שלה היא מהטובות, באמת אפשר לראות כאן עכשיו את הסיבוב שלה, צורה מאוד נכונה ומדויקת של הגוף. המתעמלת הזאת עוד נמצאת בתחילת דרכה, ואני בטוחה בטוחה שעוד נשמע עליה. אז למעשה נשאר לנו תרגיל הסרט והתרגיל הקבוצתי המשולב. קריסטינה פוגניצ'נה. והנה כבר ללא עיכובים מיותרים אנחנו עם גמר הסרט. קריסטינה פוגניצ'נה מאוקראינה. נפתח את הגמר, גמר היחידות האחרון שלנו להיום. Thank you.
זוהי קריסטינה פוגרניצ'ינה מאוקראינה, הודעה קצרה ומיד כל זה לקמן. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, עלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? BMW S1000R חדש, עכשיו באולמות התצוגה. Factory 54 COL, סייל עד 60% הנחה, באתר ובחנויות, שופ נאו. שופט, תשאיר את הכרטיס בכיס, עם פמפי הדלקן האוניברסלי, מתדלקים בלי כרטיס אשראי. פמפי, סדרת השמנת של פיצה, שמנת פיין ופטריות, שמנת רוזה ושמנת טרן, פיצה. The all-new Nissan Sentra, designed to be number one, Nissan. אפשר לראות עוד קצת מהתרגיל של פוגרניצ'נה, הייתה טעות, נפילת מכשיר, גם תפיסה לא כל כך נקייה של התרגיל, של הסרט, סליחה, בסוף התרגיל, אבל אנחנו עוברים למתעמלת שלנו, נראה אותה נסך, לניקול זליקמן. זוהי ניקול זליקמן. ניקול זליקמן מסיימת את התחרות שלה היום כאן בגמרים. תרגיל פחות טוב של ניקול, אנחנו יכולנו לראות, היא ככה העיפה את הסרט יותר מדי חזק, אפילו יותר מדי כוח כשזרקה אותו מהרגל, הוא עף לה קדימה אל מחוץ למשטח. אפשר לראות כאן את הציון של קריסטינה פוגרניצ'נה 20.6, ויכולנו לראות אותה אוספת את הסרט החלופי. היא גם נזהרה לא לדרוך אל מחוץ לקו האדום כדי שלא תהיה לה הורדה נוספת של 0.3, הייתה מאוד ערנית לכך. טעות גדולה, חבל, אני חושבת שגם איפשהו קצת הנפילת תלה קטנטנה הזאת אולי הוציאה אותה מריכוז והיא לא הצליחה לחזור. זה באמת נטו בראש, אני חושבת שגופנית ניקול מוכנה. אתמול בתחרות הקרב רב, זאת תחרות נקייה וטובה. זה באמת המקומות האחרונים שיעזרו לה להבין איפה היא עוד צריכה טיפה לשים את הדגש כדי להגיע ולעשות בטוקיו את מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב. אז בואו נעשה רק סדר בתרגיל העלות, בשעה טובה התעדכן לוח התוצאות, אז ינוי אשר ממדליית זהב נוספת, גם בתרגיל העלות עם 28.7, אלינה חרמסקו 28.3, מדליית הכסף, מדליית הרד לאנסטסיה סלוס מבלרוס, אותו פודיום פשוט, לינוי נשארת ומתחלפות ביניהן. אז בואו נראה איפה ארנסקו מסיימת בתרגיל הסרט, תרגיל האחרון להיום של המתעמלת הבלרוסית הזאת. Thank you.
רואי, אלינה, אחר נזכור מבלרוס. ראינו ככה גם שלקראת הסוף הייתה פה תפיסה לא נקייה של הסרט, תפילה משמעותית על הרצפה של הסרט לא הייתה, אבל גם ככה היה איזה סיבוכון קטן בתחילת התרגיל, אפשר לראות את הציון של ניקול, 20.8, וגם לקראת הסוף קצת הסתבכה, נפילה מאוד לא נקייה, תפיסה סליחה מאוד לא נקייה של ארנסקו, מיירה מאוד במאוזן, אני בספק אם הוא יחשב, והיא הייתה צריכה לעמוד קצת יותר, קצת נמרח לה שם הסוף של התרגיל, אבל כל מה שקרה עד אז היה מדויק, היה יפהפה, עבדה עם הסרט בצורה מאוד מאוד רחבה, רחוק מהגוף. חשוב גם לציין שסרט הוא מכשיר כזה מאוד מבודל משאר המכשירים, הרבה יותר קשה לתפעל אותו, קודם כל הוא כל הזמן צריך להיות בפעולה, יש לו סיכוי מאוד גדול להיקשר, להידבק לגוף, להסתבך. זה בדרך כלל המכשיר שמלמדים את המתאמנות הצעירות הכי אחרון, כי הוא באמת טכנית הכי קשה לתפעול. ואפשר ככה לא להיבהל מהציונים המאוד מאוד נמוכים ביחס לשאר התרגילים, כי אנחנו תכף נראה גם אצל המתאמנות המובילות פה בתחרות שהציונים על תרגילי הסרט הם תמיד משמעותית יותר נמוכים, יש הרבה יותר הורדות על ביצוע. אז הנה אנסטסיה סלוס, עוד אחת משלוש המתאמנות המובילות של התחרות הזאת. לינוי אשרם תעלה שמינית ואחרונה לתרגיל הסרט, אבל קודם לכן בואו נראה את אנסטסיה סלוס. בוגדני הסרט הזה, אה נטע? כן, אני בדיוק ניסיתי להבין את, להסביר את רזי מכשיר הסרט. ככה אולי טעיתם לעצמכם שם בבית, למה פתאום סלוס החליטה להחליף את הסרט, אולי כי הצבע קצת לא לטעמה, אבל לא, היה לה שם קשר, וכל אלמנט בתרגיל שמבוצע כשיש קשר בסרט, יש על כך הורדה. היו לה בעצם שתי אפשרויות, היא יכלה או לפתוח את הקשר, או להחליף את הסרט לסרט חלופי, זה מה שהיא החליטה לעשות. סך הכל אני לא ראיתי שם בדיוק את... כמה קשה היה לפתוח אותו, אבל נראה שהיא עשתה את ההחלטה הנכונה, למרות שהקשר היה לא גדול. זאת טעות, טעות לא קטנה, ובכלל אנחנו רואים שהסרט עושה לא מעט בעיות ביחס לענפים המכשירים אחרים. מה שעוד תורם לכך, שהוא בדרך כלל מגיע אחרון, בסדר, לפחות של הגמרים הבודדים, כשהמתאמנות כבר צוברות עייפות מסוימת. הנה ארנסקו מחכה לה שם ב-Kiss and Cry. אני מת על השם הזה, הקיס אנד קריי. קיס אנד קריי, או קיס או קריי, אתה יודע. תלוי בך. ותלוי בפני פיגניצקי, אם היא תקבל קיס או קריי על התרגיל שלה. היא הנציגה של הונגריה.
זוהי פני פיקביצקי מהונגריה, הודעה קצרה, מיד חוזרים. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? אל תחכו לדקה ה-90, בואו ליהנות מים של הטבות עם כרטיס ביטקארד. איזה ים? מה ים? אנחנו פה. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USP למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט. עכשיו באלדן, מגוון רכבי 0 קילומטר באספקה מיידית. אלדן. גור החדש, 20 גרם חלבון, BCAA ורק 110 קלוריות לגביע. גור. זוהי פני פיקביצקי מהונגריה. ראינו שגם פני לא הצליחה לבצע תרגיל נקי, בסוף הסרט ממש ככה התלפף לה ונדבק לה, הסתבך לה בצבא. כבר עם התמלת הבאה. זוהר אגמירובה מאזרבייג'אן. נוי אשרם, נזכיר, תהיה שמינית. אגמירובה תמלדת שישית בגמר הזה, גמר הסרט, מאזרבייג'אן. זוכר אג שתי מתאמנות נותרו לנו, סלומה פז'אבה מגיאורגיה, וכמובן תסגור את התחרות לינוי אשרם מישראל. אבל קודם לכן, הנה פז'אבה הגיאורגית.
זוהי סלומה פז'אבה מגיאורגיה. ספסיבה סלומה. קשה להם היום עם הסרט. כן, קשה להן, לכולן. פז'אבה לא צריך להרבות במילים, אפשר לראות על פי תנועות הגוף שלה, כמה היא מאוכזבת מהביצוע, זה הגמר היחיד שלה היום, והיא עשתה אותו בצורה לא טובה, היו נפילות מכשיר ולא מעט, דווקא אצלה היו נפילות משמעותיות גדולות מאלמנטים שהם ריסקים, שהם גם עולים הרבה בניקוד. פז'אבה היא מתעמלת שנראה אותה בטוקיו, היא גם הייתה במשחקים האולימפיים בריו, סיימה שם במקום ה-14, התחלתה שם עם פציעה מאוד גדולה. אני בכלל חושבת שהשיא של המתעמלת הזאת היה לפני ריו, ומאז כביכול מאוד מנסה לחזור לעצמה, וזה איכשהו לא מסתדר לה כל כך. למרות שהחוקה הזאת דווקא הייתה אמורה לשחק לטובתה, זאת חוקה שמאוד מקדשת את המתעמלות היותר זריזות, יותר טכניות, וזה כן, בדיוק מה שפז'אבה יודעת הבא, להביא, אבל איכשהו זה לא מתחבר לה לכדי תרגיל מושלם. פה בסרט הלך לה באמת לא כמו שהיא יכלה לעצמה, אני בטוחה. בכלל, אני לא חושבת שראינו פה תרגיל אחד ללא נפילת מכשיר. אז זוכרת את העץ הזה שדפקנו עליו קודם וזה? אז בוא נדפוק כבר עכשיו, כי נשארה למעשה מתעמלת אחת, לינוי אשרם, לתרגיל הסרט שלה. ושוב, לאו דווקא בהקשר של התרגיל הזה או התחרות הזאת, נראה תרגיל סרט טוב, לקראת טוקיו. תחרות נפלאה הייתה ללינוי אשרם עד עכשיו, החלה לסיים אותה גם כן בצורה חיובית. הנה תרגיל הסרט, התרגיל האחרון להיום של לינוי אשרם. לינוי, אנחנו אוהבים אותך. אני לא יודעת מה קורה היום בגמר הזה של תרגילי הסרט. לפחות זה קורה לכולם. כן, זה קורה לכולן, זה יכול לקרות מהרבה מאוד סיבות. אצל לינוי כאן, היא פשוט סיימה את התרגיל שלה שנייה לפני הסוף. אנחנו ראינו, כל התרגיל הלך חלק וזרם. ובכלל תחרות פנומנלית של לינוי, עוד מתחרויות הקרב רב של אתמול. היום לאורך כל הגמר היא הפגינה יציבות דיוק בביצוע. תכף אנחנו נראה גם כנראה את התפיסה האחרונה. היא פשוט סיימה את התרגיל בראש, כמו שקרה מקודם אצל ורדז, אם אני לא טועה, שנייה לפני הזמן, וזה עלה לה ביוקר. אסור, אסור, אסור שדבר כזה יקרה בטוקיו. היו לה באמת כמה תרגילים לא כל כך נקיים עם הסרט, גם באליפות אירופה ששידרנו לא מזמן, ובכלל בכמה תחרויות חשובות. זה אומר שזה באמת מכשיר גם אצל לינוי וגם אצל כל המתחרות שלה, שמשהו מקשה על הביצוע שלו בצורה הרבה יותר נקייה, בייחוד בתקופה הזאת, אני חייבת לציין, של אחרי הקורונה. ראינו את זה במהלך הגמר, אתה יודע. כן.
שנייה לפני טוקיו, אין לי ספק שהתרגילים מוכנים, המתעמלות מוכנות, ועדיין בגמר הזה ספציפית, והנה זה, סגרה את זה מוקדם מדי, והסרט פשוט מקל קפץ לה חוצה. זה יספיק לה למדליית זהב, והיא משלימה 5 מדליות זהב בתחרות הזאת, נויה אשרם, גם בקרב רב אתמול, גם בכל ואחד מהמכשירים, כל אחד ואחד מהמכשירים היום. אבל שוב, אמרנו, המדליות האלה זה טוב, זה נחמד. לינוי, מתחבקת עם אמא שלה. הכי טוב. היקרה לה, התמיכה אולי הכי חשובה של ספורטאי ושל מתעמלת, זה התמיכה שבאה מהבית. בלי התמיכה הזאת אי אפשר להצליח, זה פשוט בלתי אפשרי. ההורים של לינוי, אני מכירה אותם אישית, הם מלווים אותה בצורה פנטסטית, הם תומכים, הם שם, הם מרימים, הם עושים הכל כדי שהמתעמלת הזאת תצליח. זהו, תם ונשלם, החלק לפחות של המתעמלות האישיות. יש לנו תחרות קבוצתית, נזכיר, שנבחרת ישראל, שרוצה גם את מדלת הזהב האחרונה, ולהשלים קלין סוויפ לישראל היום ואתמול, עם כל התחרויות. אנחנו מיד עוברים לתחרות הקבוצתית. עם כל מדליות הזהב, 8 מדליות זהב, זו התקווה. 7 כבר יש. ועדיין אמרנו, המדליות האלה זה חשוב, וזה טוב, ויפה, וזה יוקרתי. המבט הוא כמה כולם מוכנים לטוקיו, כולם מוכנות לטוקיו. אני חושבת שגם המיקוד של המתעמלות עצמן הוא בעיקר על מה שהן מבצעות על המשטח. הן מבינות שגם זאת לא תמונה מלאה של מה שאנחנו הולכים לראות בטוקיו. ישנם חוסרים גם בתחרות האישית, גם בנבחרות הקבוצתיות. וזה כל אחת שעושה עם עצמה את הבדק בית. באמת בגמר של הסרט, כנראה שכל אחת צריכה ללכת הביתה עם איזושהי מחשבה של מה עוד צריך להשלים כאן. זה גם, אני פתאום מרגישה קצת בדז'ה-וו, כי זה משהו שהיה גם בגמר הסרט של אליפות אירופה בוורנה, שהתקיימה בחודש שעבר. אני חושבת שהחוקה הנוכחית מאוד מאוד מקשה על תרגיל הסרט. כולן מאוד שואפות לקבל את הציון המקסימלי, ובמכשיר הזה זה הרבה יותר קשה. איכשהו זה גם קצת קרמטי, זה פתאום קורה לכולן. איפה האווירינות אבל מבחינת סרט? לא, לכולן זה, גם האווירינות באליפות אירופה האחרונה התקשו מאוד עם המכשיר הזה. אז אולי גם את התרגיל הזה של לינוי צריך לקחת באיזשהו הקשר יותר רחב, באיזושהי פרופורציה אחרת של טעויות. אנחנו לא רגילים לראות מלינוי טעויות בכלל. לינוי מתעמלת מאוד יציבה, ראינו את זה גם בתחרות הזאת לאורך כל התחרות. אני בטוחה שהטעויות האלה שקורות כאן בתחרויות האחרונות לפני דווקא איפשהו גם נותנות לה את הדגש של פה אני צריכה להיות עוד יותר ממוקדת ספציפית בתרגיל הזה, ונקווה שזה בסוף משחק לטובתה. תחרות אחרונה להיום, תחרות קבוצתית משולבת, חישוקים ועלות, תעלה ותבוא, נבחרת ארצות הברית, נבחרת ישראל תעלה אחרונה לתחרות הזאת מתוך 5 נבחרות, כאמור האמריקאיות פותחות את התחרות.
זוהי נבחרת ארצות הברית. תודה. את התרגיל המשולב. נבחרת ארצות הברית, אנחנו רואים כאן את התרגיל השני של הנבחרות הקבוצתיות. זה כמובן התרגיל המשולב שכולל חישוקים ועלות. השילוב בשני מכשירים שונים בתרגיל מאפשר להם גם לעשות קומבינציות יותר מעניינות מבחינת הכוריאוגרפיה. אנחנו נראות כאן. אני רוצה להודות לחיבון ולעידוד של התאחדות הילד, ארי קפלן, אלי לאור, באוסטל וחנה טנציגר שהגיעו לעודד אותנו כאן בגרמפרי של תל אביב. אפשר לראות שהייתה תפיסה של המתאמנת האמצעית, אמנם המכשיר לא נפל על הרצפה, אבל התפיסה לא הייתה מדויקת ונקייה, ועל כל דבר כזה יש הורדה. כמובן השופטות ממש חדות על כל דבר קטן שקורה על המשטח, וזאת גם הסיבה שמחלקים ביניהן מה תחומי האחריות של כל אחת. יש שופטות ששופטות רק את החלק הגופני, אלמנטים, צעדים ריתמיים, ויש שופטות ששופטות את כל מה שנעשה מבחינת עבודת המכשיר. Hungary. מיד, מיד, עוד מעט נראה את הציון של נבחרת ארצות הברית. הנבחרת השנייה שתעלה היא הנבחרת ההונגרית. זוהי נבחרת הונגריה. יכולים לראות, באמת קודם כל נבחרת הונגריה, נבחרת שלא נראה אותה למשטח בטוקיו. יכולנו לראות מה שמאוד מאפיין את התרגיל הקבוצתי, זה באמת האחידות והמבנים המדויקים על המשטח. וכאן באמת יכולנו לראות
את החוסר דיוק במקומות הללו. מבנים פחות מדויקים, אחידות גם לא הייתה פה בהרבה מקומות. רגע, מה תגידי לאחידות של גברת אשרם? אז יש לנו פה את גברת אשרם וגם את מר אשרם. תראי איזה סימפון, הם עבדו על זה בבית, איזה מבנה. זה כמובן מקודם לכן, מיטב צלמינו תפסו את... ההורים ההורים שלה, מתמלת שלה, נוי אשרם, איזה כיף שיש לה את הבית התומך והאוהב והמרים. הם מלווים אותה בכל התחרויות החשובות, הם מאוד מעורבים כמובן במידת הצורך, לא יתר על המידה, אבל יש להם חלק ענקי במה שהבת שלהם הצליחה לייצר. כספורטאית, החלק של הבית. And to the next group, ladies and gentlemen, let's give a big round of applause to the group from Ukraine. איזה יופי. עדת מה, עזבי סרט, עזבי כדור, זה הרגע של התחרות מבחינתי. אני איתך, אני לגמרי איתך. אין, האהבה של אמא זה הדבר הכי דוחף קדימה והכי חשוב. שכל ילד וכל ילדה, ובייחוד כל ספורטאי וספורטאית, צריכים ואמורים להרגיש ולקבל. חוזרים לתחרות שלנו, התרגיל המשולב, זוהי נבחרת אוקראינה. זו נבחרת אוקראינה עם התרגיל הבכלל לא דרמטי שלהם. אוקראינה! קלאסי שכזה. אגם הברבורים, ואם מישהי, אם נבחרת יכולה להראות לנו מהי קלאסיקה, אז את נבחרת אוקראינה, הם בחרו קומפוזיציה, הם בחרו שיר, מנגינה שאולי מולבשת עליהם ממש ככפפה ליד, הן משדרות ומראות את זה עוד לפני שהן מראות את התרגיל שלהן. היה תרגיל טוב, תרגיל נקי, אנחנו ראינו פה דיוק במבנים, הקצב של התרגיל היה טוב, התרגיל היה גם מעניין מאוד מבחינת התוכן וגם מבחינת דרגות הקושי. בסך הכל הנבחרת האוקראינית מסיימת פה יום תחרויות מוצלח מבחינתן. היו פה כמה הצלות מכשיר, כמה אי דיוקים, אפשר לראות כאן את המתעמלת הימנית ממש רצה כדי לתפוס
את החישוק. באידיאל צריך שיהיו כמה שפחות צעדים מיותרים, אבל זה של העובדה שלא היו נפילות מכשיר, זה החלק החשוב כאן. מהבחינה הזאת הם באמת עשו את העבודה. ראינו כאן את סיבוב הפויטה ומאוזן, יקרתי הצידה. כשמראים את זה בסלואו מושן, אז אפשר לראות ממש עדיין זה לא החלידות של 100% בסגירת רגל, אבל בסך הכל תרגיל טוב של הנבחרת האוקראינית. שתי נבחרות נותרו, נבחרת אזרבייג'אן תעלה עכשיו, מיד אחריה נבחרת ישראל. הנה היא נבחרת אזרבייג'אן. נבחרת אזרבייג'אן, הודעה קצרה, מיד שווים. אזרבייג'אן. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? ואז גיליתי שהמוכר לא היה מקצועי. גם תנורים לא קונים סתם, בודקים בעלם. עלם! גבר, תתעורר על השיער שלך. אלפסין שמפו קפאין, מעורר את השיער. נוסעים מעט, חוסכים הרבה. שלושה קליקים וקיבלתם ביטוח מקיף החל מ-94 שקלים לחודש. ווישור. פמפי, הדלקן האוניברסלי שחוסך ליטרים של זמן וכסף. תחליף אותו! מחליפים את הרכב ונהנים מטרייד אין בתנאים מדהימים. דובינסקי טרייד אנד ליס. המדליות לשני המכשירים של האישי והקבוצתי, ואתם הייתם קהל נהדר עד עכשיו. ישבתם בסבלנות 3 שעות, אז תחזיקו מעמד ותכבדו את המתעמלות עד לסוף הטקס. יש לנו עוד הפתעה קטנה בסוף. הנה, אפשר לראות כאן עוד קצת מהתרגיל של האזריות. סך הכל תרגיל הרבה יותר טוב מתרגיל הכדורים שלהן שראינו מוקדם יותר, שם באמת היו כמה וכמה נפילות גדולות של המכשיר.
אמנם היו פה קצת הצלות מכשיר, וזה לא היה מבוצע בצורה נקייה לחלוטין, אבל יחד עם זאת זה היה תרגיל הרבה הרבה יותר טוב. הצליחו לחזור לעצמן, וזה מה שחשוב לקראת טוקיו. אז נבחרת ישראל תהיה הנבחרת האחרונה שתבחרה בתרגיל המשולב. אני רוצה לשמוע את הבמות. תרגיל החישוקים והעלות בתקווה להשלים תחרות מושלמת לנציגות הישראלית. 5 מדליות זהב ללינוי אשרם. 2 כבר יש לנבחרת ישראל בתקווה שעכשיו תגיע השלישית. הציון של האוקראיניות הוא זה שצריך לעבור, ציון של 44.6. מעולה נבחרת ישראל. נבחרת ישראל. וואו, וואו, וואו. אפילו הבובות מתעופפות. כן, זה גם מין מנהג שמאוד נהוג אצלנו בענף. והנה, הקהל אוהב אותן, ובצדק. כבוד גדול, גדול. הדמלות שלנו מסיימות את חלקן בתחרות, בעצם נעלות תחרויות הגמר להיום. התרגיל לא היה מושלם, ראינו כאן אפילונת קטנה של המכשיר, אמנם זה לא הוציא אותם מריכוז, הם חזרו לתרגיל, הם סיימו אותו בצורה טובה, עם עוצמה, אחידות, נקיות, מוכנות לטוקיו, עוד פעם, הנפילות לא אמורות לקרות בשלב הזה, באמת רצוי שיהיו כמה שפחות, אבל הנפילה הייתה קטנה, ואני מניחה שזה היה אולי איזשהו אלמנט של או עייפות, או טיפה שחת דעת. בסך הכל תחרות מצוינת גם לנבחרת ישראל.
רחלי פייג אביגדורצ'יק מתאמנת אולימפית נבחרת אזרבייג'אן שאנחנו רואים אותה עכשיו מסיימת את התחרות עם 44.4 כלומר הציון שנבחרת ישראל צריכה לעבור כדי לקחת מדליית זהב נוספת היא 44.6 של הנבחרת האוקראינית נראה אם הן משיגות את הציון הזה חברים, תשארו איתנו לטקס חלוקת המדליות. טקס חלוקת המדליות. המתעמלות בעצם סיימו את החלק התחרותי שלהן לפני אולימפיאדת טוקיו. עוד תחרויות לא יהיו. מעכשיו זה רק עוד כמה שבועות של אימונים. ואל רגע האמת. 46.3, מדליית זהב נוספת לנבחרת ישראל. משלימה תחרות מושלמת גם ברמה הנבחרתית גם של לינוי אשרם כל מדליות הזהב נשארות בישראל כן אני חושבת אבל עדיין שמעבר למדליות בגלל שאין לנו פה את התמונת מצב המלאה הדגש הוא מה כל מתעמלת ומתעמלת ומה כל קבוצה עושה על המשטח וגם מהבחינה הזאת ראינו שבסך הכל המתעמלות שלנו מוכנות הן מדויקות התרגילים שלהן ברמות הכי גבוהות כן היו קצת אי דיוקים ככה אולי איזה שהם אספקטים של עייפות לקראת סוף התחרות שכמובן זאת לא הצדקה הן אמורות לדעת להחזיק את זה אבל אני בטוחה שהן יעשו את הבדק בית שלהן ויבואו לטוקיו עוד יותר מפוקסות ועוד יותר מוכנות מיד אנחנו עם הפודיומים אין ספק שההתעמלות אומנותית מאוד פופולרית במדינת ישראל ואנחנו מחכים ומצפים למשחקים האולימפיים המראה הזה של הקהל זה לא דבר של מה בכך בשנה וחצי האחרונות. גם לא בחודש הקרוב. לא בחודש הקרוב, אפרופו, הקהל בשביל ספורטאי זה חלק מאוד מאוד משמעותי, ולהתחרות בלי קהל זה מנטלית והרגשתית אחרת לגמרי. אפשר לראות עוד קצת מתחרויות הגמר של היום. לאחר מכן, כמובן, הפודיומים. לינוי אשרם עם שתי מדליות זהב, תעניק לעצמה עוד שתי מדליות זהב נוספות וגם נבחרת ישראל תעניק לעצמה מדליית זהב נוספת אבל קודם לכן נועה פופלינגר נמצאת עם ניקול זליקמן, פופי אלייך עד כמה תחרות כזו חשובה כשיש אולימפיאדה ממש מעבר לפינה? התחרות הזאת מאוד חשובה כשאולימפיאדה ממש פה על הקסקס כי כל מי שעשה טוב או כל מי שהפילה משהו יש לה הזדמנות לתקן את זה באולימפיאדה ולעבוד על זה כמו שאני היום עשיתי שני מכשירים מאוד טוב ושני מכשירים פחות טוב אני יכולה לעבוד על כל מה שעשיתי לא טוב וזה הזדמנות פז שיש לנו את זה קהל כאן לא מפסיק לקרוא את שמך עד כמה זה היה באמת חשוב לך לקבל את החיבוק הזה לקראת האולימפיאדה זה היה מאוד חשוב בעיקר אחרי תקופת הקורונה שהתרגלנו להתחרות מול אולם ריק ובלי שום תמיכה אז פתאום לקבל את התמיכה הרגשתי כזה חום בלב ובאמת זה ריגש אותי הדמעות גם כשעשיתי טוב גם כשעשיתי לא טוב התרגשתי מהקהל אנחנו מאחלים לך המון בהצלחה מאיתנו תודה רבה איזה יופי, ניקול זליקמן. ניקול מקסימה ונהדרת, באמת ככה, אני פשוט מכירה אותה ממש טוב כאדם, היא מאוד מאוד אמוציונלית, יש בה המון רגש, וזה נהדר לראות את זה, איך היא יודעת לספוג את כל מה שהיא חובה. באמת אני מסכימה עם ניקול ועם דבריה, אמנם בטוקיו לא יהיה קהל, אבל שנייה לפני אולי להרגיש את החיבוק הזה, ואת אנחנו כאן, איתכן ובשבילכן ומחזיקים אצבעות אחרי שנה שבה לא היו תחרויות כמעט וכשהן היו זה היה בפורמט שהוא בלי קהל זה דבר מאוד מאוד חשוב ועבורן, עבור המתעמלות שלנו זה שזה קורה כאן בישראל אני חושבת שזה נעדר עבורן וגם שפו לאיגוד ההתעמלות שירגן אירוע כזה שנייה לפני היציאה לטוקיו תודה רבה, thank you girls, פסיבה בלשוי, thank you.
אז זה היה הפודיום של תרגיל העלות. יש לנו עוד פודיום של תרגיל הסרט, אל תצפו שהוא יהיה יותר מדי אחרת מזה. כיוון לא יהיה פה היום. בדיוק, בדיוק. לא אצלנו, וטוב שכך. אנחנו גם לא רוצים. זו מדלת הזהב הרביעית של עינוי אשרה מתוך חמש. מתוך חמשת האפשריות, אבל כמובן יש אחת ויחידה שאליה כולן נושאות את עיניהן, כמובן המדליה היוקרתית בקרב רב היחידה שקיימת במשחקים האולימפיים בטוקיו. בואו נקבל את המתעמלות שוב במחיאות כפיים, ג'ימנסט. עכשיו הפודיום לתרגיל הסרט. הן נשארות שם, עושות סיבוב, איך זה עובד? הן יוצאות מצד שמאל, עוברות את הפודיום, את החלוקה, יוצאות מצד ימין וחוזרות. ממש טיול. אז הנה שוב לינוי אשרם, שוב במקום הראשון. אלינה חרמסקו מבלרוס במקום השני, ואנסטסיה סלוס מבלרוס במקום השלישי עם מדליית הארד. בלרוסיות נתנו פה עבודה מאוד מאוד יפה, מתעמלות, סך הכל הן שתיהן צעירות, הן פרצו לתודעה בשנתיים שלוש האחרונות, מחזיקות על הכתפיים שלהן, הרבה מאוד לחץ וציפייה מהמדינה, בכל זאת בלרוס זאת לא עוד מדינה, זאת מעצמת התעמלות אומנותית, וצריכות לייצג מה שנקרא בכבוד, ועושות את זה כמו גדולות. כל אחת מהן מביאה משהו אחר על המשטח, וכמובן במקום הראשון, למרות הטעות הקטנה בסוף, לינוי אשרם, שעשתה תרגיל טוב, הבנתי, זה מתוכנן, בהתחלה לא הבנתי, חשבתי שכחת הטלפון בכיס, אבל מסתבר שלא. לא צריך סלפי. עד שזה קורה בבית, רגע שבהחלט שווה תיעוד. זה לא סטורי, זה פוסט, את אומרת. במקרה של לינוי נראה לי זה יהיה סטורי. הבנתי, אני, זה העולם שלכם. אבל תכף נראה, תכף נראה. נעדכן, נעדכן. עוד קודם לכן, בפעם הרביעית, חמישית היום, הנה התקווה. מחזיקים לך אצבעות למשחקים האולימפיים. איזה רגע. איזה רגע מרגש. ואין דרך נהדרת יותר לצאת איתה לעבר המשחקים האולימפיים בטוקיו. כל כך הרבה תמיכה, אהבה, חיבוק. כמובן שלינוי תצטרך גם לשים לב למה שקורה ככה עם תרגיל הסרט בתחרויות האחרונות, גם היום בגמר, גם באליפות אירופה, בקרב רב, זה ככה מה שמנע ממנה לעמוד על הפודיום בסופו של דבר. אנחנו כולנו סומכים עליה, אבל הרוסיות גם עמדו, עמדה טובה ביותר. יש רגעים ששווה לתעד. היא חזקה באינסטגרם לינוי? לינוי? לינוי חזקה באינסטגרם כי כולנו אוהבים אותה, okay. אבל היא לא מרבה לשתף אותנו יותר מדי ממה שעובר עליה ביום יום. Okay. היא כמו ספורטאית מקצוענית, ממוקדת בעיקר, וזה בעניינים כמובן. שתישאר ככה, תישאר ככה. לקראת המשחקים האולימפיים בטוקיו, ואנחנו לקראת הפודיום האחרון להיום, ובכלל לתחרות הזאת לגרנד פרי תל אביב. תרגיל המשולב בתרגיל הקבוצתי. במקום השלישי, מדליית הארד, נבחרת אזרבייג'אן. במקום השני, מדליית הכסף, נבחרת אוקראינה. ובמקום הראשון, מדליית הזהב. גם מדליית הזהב הזו לנבחרת ישראל. גם כאן הפודיום
זהה. In the third place, במקום השלישי, with a score of 44. גם לקרב רב אתמול, גם לתרגיל הכדורים, שראינו לפני כן. נבחרת ישראל שלטה פה לאורך כל התחרות, ובאמת הדינה ביצוע בדרגת קושי הגבוהה ביותר. גרופ יוקראין. המתעמלות הישראליות הן הנבחרת הקבוצתית, בעצם אוסף של מתעמלות שהתאחדו ביחד בשביל להקים את הקבוצה הזאת. הן גם גרות, חיות ונושמות ביחד מחוץ לאולם האימונים, לא שיש להן יותר מדי זמן במהלך היממה שהן לא מתאמנות, אבל גם כשהן לא באולם הן ביחד, וזה משהו שמאוד חשוב לציין. ככל שהן חברות יותר טובות אחת של השנייה, מכירות טוב יותר אחת השנייה, הדינמיקה יותר טובה, כך הן גם יודעות על המשטח להרגיש ולעזור אחת לשנייה. בגלל זה כל זמן שהן ביחד הוא זמן שבונה אותן מחוץ למשטח, זה בונה אותן בסופו של דבר גם על המשטח. צריכות להכיר את החוזקות והחולשות של כל אחת, ועד כאן ניכר שהן עושות את זה נהדר, וכולנו נחזיק להן אצבעות שזה יישאר כך גם ברגע האמת. אמן ואמן, אבל קודם לכן ניתן להן להתענג על הרגע הזה. הנה שוב, לכו לשם ותביאו את זה כמו גדולות. התקווה, מדליית זהב לנבחרת ישראל בתרגיל הקבוצתי המשולב, תרגיל החישוקים והעלות. יש הרבה תקווה היום. באופן כלל, איזה סיום סמלי, את פונטה, מדהים, זה אמירה. אז מיד נשמור על התקווה. תקווה שווה זהב, היה פעם איזה סלוגן כזה של הוועד האולימפי. אז נקווה שכמה שיותר מהתקווה יהיה שווה זהב גם בטוקיו. For the national anthem, Israel, please. הפעם האחרונה להיום, התקווה. התקווה.